בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר, 22/6/26, אני עם דוקטור תת-אלוף בדימוס מיקי וינר בביתו שבחיפה. מיקי היה במלחמה מפקד פלוגת הרפואה של חטיבת גולני, ובהמשך הרופא החטיבתי. מיקי היה בהמשך קצין רפואה ראשי, ובאזרחות מילא תפקידים בכירים במערך הרפואה הציבורית. מיקי, ספר את הסיפור שלך ונתחיל בשירות הצבאי, אבל לפני זה, מתי נולדת, מיקי? בוקר טוב, שמי מיקי וינר, דוקטור. נולדתי בשנת 1944, ומכאן מסתבר שהשירות הצבאי שלי התחיל ב-1962, אבל הוא היה קצר מאוד, משום שלא התקבלתי לעתודה, וקיבלתי דחיית שירות של שנה, שלאחריה, בשנת 63, התחלתי ללמוד רפואה בבית ספר לרפואה בהדסה ירושלים, כעתודאי. סיימתי את לימודי הרפואה ב-1970. תוך כדי סיום השנה השביעית, היא שנת סטאז', יצא לי כבר להתחיל לשרת בצבא, וכסטאז'ר יצאתי בשתי הזדמנויות שונות לשרת במעוזים בתעלה, כך שהתחלת השירות שלי היא עוד לפני התחלת השירות. המעוזים היו איסמעיליה בתקופת ההתשה, ופירדן לאחר הפסקת האש. בהמשך, בתחילת שנת 71, התחלתי לעבור קורס קציני רפואה של העתודאים, שנמשך כ5 חודשים. מפקד הקורס היה תת-אלוף בדימוס פרופסור ערן דולב, וסגנו היה הוא היה מאסטר, מאיר שטרית, לימים שר האוצר. סיימנו את קורס קציני הרפואה, וביוני 1971 נשלחתי לשרת כרופא גדודי בגדוד 51 של חטיבת גולני. מפקד הגדוד היה ראובן רובקה אליעז, זיכרונו לברכה, ואני מצאתי את עצמי בגדוד עם מחלקת רפואה, מה שנקרא תאגד, תחנת איסוף גדודית, ו7 חובשים, נהג אמבולנס, וכל הגדוד מסביבי, כי אני הייתי הרופא של כל הגדוד. השירות כלל תקופת שירות בתעלת סואץ, ישבנו במיתלה, לאחר מכן תקופת שירות באזור עמק בית שאן, שעוד הייתה תקופת התשה, לא התשה, אבל עדיין מלחמת גרילה מול הפתח שישב ממול. חלק גדול מהשירות עברתי ברצועת עזה, בג'יבליה ידועה לטוב, ישבנו שם כחודשיים וחצי, וכל הזמן מלחמה בטרור, זה היה בעצם העיסוק העיקרי שלנו, כולל כמובן אימוני קיץ, אימוני חורף, מתרגלים שונים שהם כמובן יותר הכנה למלחמה מאשר למט"ש, וכך סיימתי את השירות שלי כרופא גדודי עם נקודת כותרת אחת בלבד, שלקראת סיום השירות בגדוד קיבלתי טלפון ממפקד הסיירת של גולני, יודקה פלד, שקרא לי לבוא לסיירת. הסתבר שהרופא החטיבתי שלי פישל ולא הגיע בזמן למשחק כדורגל מסיים של אימון החורף של החטיבה, ולכן אני קיבלתי את התפקיד שלו ללוות את הסיירת לפשיטה במרגלות הר דוב, מקום שנקרא רשאי אלפוחר. יצאנו בלילה גשום, ערפילים שלא ראית ממטר, היית צריך ללכת עם יד על הכתף של זה שלפניך. למזלי, לפניי היה איתן ברושי, סגן המפקד הסיירת, ועל גבו היה מ"ק 25, כך שאני יכולתי לנצל את המעד ולפתוח רווח יותר גדול מאשר יד על הכתף, הוא היה בחור די גבוה. הלכנו, אין לי מושג איפה, אין לי מושג איך יודקה ידע, ובאיזשהו שלב התחילו להגיד, אתם לא תספיקו לחזור,
לכן תתקפלו. יודקה בהתחלה עשה את עצמו לא שומע, אבל זה לא עזר, ונאלצנו להתקפל ולא להגיע ליעד. החושך היה כזה, שבאחת הפעמים שרציתי לרדת מדרגה, שמתי את היד על סלע, וחטפתי את כל הקוצים של השיח, שנראה היה לי כסלע, בתוך היד. ובקיצור חזרנו רטובים עד לשד העצמות, ולא ביצענו, וזה היה כמעט הסיום של התפקיד שלי כרופא גדודי. אתה רופא גדודי, יוצא עם הסיירת לפעולה, מאיפה הכושר הגופני להיות, בעצם אתה לוחם לכל דבר, אתה רופא, אבל אתה לוחם. הכושר הגופני לא היה מי יודע מה, לא בתחילת הדרך ולא בסוף הדרך, אבל מתמודדים. בוא נאמר, בקטע של ההליכה בלילה עם יד על כתף, אז הקצב היה כמובן מאוד איטי. ברגע שהתחלנו לעלות על הכביש לכיוון רג'ר, הבנתי את ההבדל בכושר הגופני של ביני לבין הסיירת, כי הם פתאום נעלמו לי מרחק של קילומטר קדימה ממני, ואני מקרטע בקצב שלי, אבל החזקתי מעמד. קיץ 72, מוניתי להיות רופא חטיבתי של החטיבה. מפקד החטיבה היה יהודה גולן, אשנפלד. סגן המפקד היה דוד כהן, שהיה בשעתו מפקד הסיירת, ואחרי זה גדוד 51 גם כן. ולימים רובקה ז"ל היה סגן המפקד, ואמיר דרורי החליף את יהודה גולן בתפקידו כמח"ט. נכנסתי לתפקיד, ישבנו במחנה בן עמי, לא רחוק משרגא, איפה שהיה בסיס האימונים של החטיבה, קצת מצפון לעכו, והייתה לי חבורה של חובשים, 3-4 חובשים, נהג אמבולנס, היה לי אפילו חצי ג'יפ, וככה הרופא החטיבתי, ישב רוב הזמן במפקדת החטיבה, והגדודים היו מפוזרים בביטחון שוטף על פני כל רחבי הארץ, ואני הייתי מבקר אותם, עוזר להם, מסייע להם, מכין את אימון הקיץ ואת אימון החורף, מכין כל מיני פקודות אם היה צריך, בנושא בריאות הצבא וכך הלאה, ומטייל הרבה בארץ, משום שהייתי צריך לבקר גם 3 גדודים, גם בסיס אימונים חטיבתי, גם בית ספר למ"כים שהיה בבזק שמדרום לג'נין, וסיירת שגם כן העסיקה אותי לא מעט בפעילויות, בשיטות שונות ומשונות, שבחלקן הייתי יושב על הגבול, ובחלקן גם הצטרפתי אליהם ונכנסנו פנימה. אחת הפעמים שאלת בעניין כושר, הייתה שירדנו בדרום רמת הגולן לוואדי הרוקד, ונשארנו כחילוץ על גדות הרוקד, כאשר הכוח עצמו נכנס פנימה לתוך רמת הגולן הסורית, ובדרך חזרה התחלנו לעלות חזרה, ואני כל בערך הייתי בטוח שזהו הגענו לכביש המערכת, ולהבתי לא הגענו לכביש המערכת. אני חשבתי שאני שובק כבר בשלב הזה, ולשמחתי אחד מהסיירת שבק לפניי. ואני הרגשתי שזהו, אני לא צריך יותר להוכיח את עצמי, אבל עדיין עשיתי את זה, ושוב על כביש המערכת הם פשוט נעלמו לנו, לי ולשני החובשים שהיו בכושר טוב יותר, אבל הם נשארו עם הדוקטור, עד שחזרנו חזרה לבסיס באל על. סיימתי את התפקיד של רופא חטיבתי ביוני 73, ובתרגיל הקיץ האחרון של אימון הקיץ, התרגיל החטיבתי, נאמר לי או נמסר לי שאני אמונה למפקד פלוגת הרפואה החטיבתית, מה שנקרא פלוגת חרב חטיבתית, פחח 498, היו לו אפילו מספר. לא הכרתי את קודמי בתפקיד כי הוא לא היה בארץ, אבל את הפלוגה הכרתי במהלך התרגיל.
זאת הייתה החשיפה הראשונה שלי לפלוגה שאיתה אני אבלט מלחמת יום הכיפורים. התרגיל עבר די בסדר, חוץ מפנים מאוד ארוכות באמצע היום של כל החיילים, החובשים, הרופאים. שאלתי את העוזר שלי שם, את הרס"פ, מה קרה? הוא אומר, הם מחכים לארוחת צהריים. אני, להבתי, אכלן קטן מאוד, ואצלי ארוחת צהריים לא קיימת. ואני גדלתי וחייתי בתקופה, גם בשירות הצבאי וגם לאחר מכן, על קפה שחור או נס קפה עם 6 כפיות סוכר, וזה היה האנרגיה שלי למשך היום, כי הייתי שותה איזה 6-7 כוסות, אבל הם היו רעבים. ואז הבנתי שיש גם אנשים רעבים, הבנתי שיש לי אחריות של מפקד, ולא רק את הצרכים האישיים שלי, וזאת הייתה הפגישה הראשונה והאחרונה שלפני מלחמת יום הכיפורים. נשארתי עוד חודש שלם עם מחליפי, דוקטור שרגא מייבלום, שהיה רופא של גדוד 12 ובא להחליף אותי, כי היינו אמורים לבצע איזשהו ביצוע עמוק בלב לבנון, שבסוף לא יצא לפועל, אבל חודש נוסף נשארתי, ובאוגוסט 73 הצטרפתי כרופא במחלקה פנימית ג' בבית חולים רמב"ם, והתחלתי התמחות. שמח וטוב לב. יום שישי, 5 לאוקטובר, נאמר לנו שיכול להיות שיהיה יום קרב ברמת הגולן, ולכן לנסות ולפנות ולשחרר הביתה כמה שיותר מאושפזים, גם מהמחלקה הפנימית, שזה לא שייך למלחמה, כדי שבית החולים יהיה מסוגל לקלוט. אז זה מעניין, אני רוצה אותך רגע, זה מעניין מה שאתה אומר, שבבית החולים רמב"ם, בית חולים אזרחי, ב5 לאוקטובר מדברים איתכם על כוננות ולפנות את המחלקות. אבל דובר על יום קרב. כן, אבל מדברים איתכם על משהו כזה, ויש חיילים שאתה שואל אותם במוצבים ואומרים לא ידענו כלום. נכון, אבל בתי החולים האזרחיים במדינת ישראל הם חלק מהמערך לשעת חירום של המדינה, לא רק של צה"ל. היום כמובן רואים את זה יותר בתקופה האחרונה, אבל הייעוד של בתי החולים הממשלתיים, של קופת חולים, פרטיים חלקם, ציבוריים לצורך העניין הדסה, הם כולם חלק ממערכת שעת חירום שאמורה לטפל בפצועי צה"ל במידה ויהיו. לכן הידיעה הארצית של יום קרב ברמת הגולן הגיעה לבתי החולים ולא בהכרח הגיעה לכל החיילים. אגב, חטיבת גולני אז עסקה בהכנות לאירוע 25 שנה להיווסדה, שהיה אמור להתקיים בפארק הירקון, וחלק מהגדודים, חלק מהכוחות היו בכלל שם. גדוד 13 היה בצפון רמת הגולן, שאר הגדודים לא היו בתעסוקה באותו זמן. זהו, נסעתי הביתה, יום שבת, פתאום אזעקה, סביבות 1:30-2, אני פותח את הרדיו, יום כיפור, אבל צמתי בגלל אשתי כל השנים, אז צמתי, ואני שומע על תחילת מלחמה. אני הייתי איש קבע, זאת אומרת, עוד סדיר באותה תקופה, אפילו עוד לא נכנסתי לקבע, והפלוגה היא פלוגת מילואים. קצינת הקישור של פלוגת המילואים, ריקי צ'יזיק, אשתו של איתמר צ'יזיק, מתקשרת אליי ואומרת, תשמע, אני לא יכולה לגייס אותך, אני מגייסת עכשיו את כל הפלוגה. המחנה החירום שלנו היה על יד עפולה, מחנה עמוס, ואני מגייסת את כולם, אבל אותך אני לא יכולה לגייס, אז תפנה למפקדה הסדירה שלך, רפואה פיקוד צפון, שיאשרו לך להתגייס. טוב, הצלחתי להגיע בסוף למישהו שיכול היה לתת לי את האור הירוק, וקיבלתי אישור להתגייס. קראתי לחובש אחד שלי, שבא עם עוד אחד שהיה בשלישות, ועם אח שלהם שהיה לו רכב, ונסענו למחנה עמוס. ואני כל הזמן בוער לי בטוסיק.
המלחמה תיגמר ואנחנו לא נספיק להגיע. המלחמה התחילה כבר ביום שבת, ב-2. אם אני לא אתגייס מהר ואגיע, אז הלכה המלחמה. זאת הייתה התחושה. הגענו למחנה עמוס, מתחילים להתגייס, חבר'ה מילואימניקים, למזלי הכרתי אותם מתרגיל החטיבתי הקודם, אבל כי אחרת לא הכרתי כלום. היו לי, במקום 4 רופאים רק 3, אחד היה בחול, אמרתי שגם המ"פ היה בחול, אז בקיצור הכרתי את 3 הרופאים, אחד מהם היה בן מחזור שלי מבית הספר בכלל, דני יפה, אלכס קינן השני ויעקב רבינוביץ' שכולם קראו לו רבה, השלישי. אלה היו 3 רופאים ויש 4 מחלקות בפלוגה, אז אני הייתי גם מ"פ וגם כאילו מפקד המחלקה או הרופא של המחלקה, שהיא דמוית תאגד של גדוד סדיר או מילואים, לא משנה, מבחינת רופא ו7 חובשים. מה הייתה הדרגה שלך? הדרגה שלי הייתה אז סרן ייצוג, כי כרופא חטיבתי היה לי ותק שנה של סגן, אז לא יכולתי לקבל סרן, אבל התקן היה סרן, אז קיבלתי סרן ייצוג. נגיע לזה בסוף הסיפור. בקיצור, מתגייסים בטפטוף ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ואני כבר לחוץ. יום ראשון בבוקר אני רואה, בסדר, יש לי פחות או יותר פלוגה, בסדר גודל של 60 איש, מסעיות מגויסות, טרנזיט של המפקד, פולקסווגן כזה, ירוק ונחמד, ולא היו לי עוד 2 טרנזיטים אמיתיים שהוסבו לאמבולנסים, ועם 60 איש בסביבות הצהריים, סוף סוף יצאנו לדרך, יום ראשון. ואני לא יודע כלום מה קורה, איך קורה, מי קורה, שום דבר, אין לי קשר עם אף אחד. היה לי אז בכלל מכשיר GRS, שזה מהדור מ"ק 10, שיכולתי לדבר רק עם עצמי. ואנחנו נוסעים, שיירות בדרך של כלי רכב אחרים, יחידות אחרות, צעקות קצת, מתגברים, ואני מגיע לצומת ראש פינה. בצומת ראש פינה במקרה אני נופל על מפקדת החטיבה שלי, אמיר, רובקה ושאר החבר'ה. שמח סוף סוף שפגשתי אותם, שמח שעוד לא הפסדתי את המלחמה. ומקבל תדריך מאמיר, החרמון נכבש, רמת הגולן חלקה בידי הסורים, חלקה לא, יש קרבות קשים, ואנחנו מחר בבוקר ביום שני עולים לכבוש את החרמון חזרה. בין השאר כי הגיעה ידיעות מ2 או 3 חבר'ה שהצליחו לברוח, שסיפרו שיש עוד הרבה חיילים ישראלים מתחבאים בתוך המבוך הזה שנקרא מוצב החרמון. הכוח שעלה היה רגלי גדוד 51 בסיירת גולני, ורכוב גדוד 17, מודי היה מ"פ בגדוד 17 באותה מלחמה, ויחד איתו גם מפקדת החטיבה, וזהו פחות או יותר. אוקיי, אז סיכמנו שהמיקום שיהיה הכי נוח מבחינת הגעה, פריסה וכל מה שמסביב, יהיה בכניסה למסעדה. הכניסה מכיוון הבניאס. אז בסדר. אנחנו מתחילים לנסוע, בדרך במעלה, קצת אחרי הבניאס, פתאום, לא זוכר מי אומר בקשר, כוחותינו חצו את התעלה. וואו. ההתעלות נפש, משהו לא נורמלי. 4 דקות אחרי זה, 2 מיגים יורדים עלינו. החבר'ה שלי ברחו לפי התרגולת 700-800 מטר מהכביש, כי כשהיה בתרגיל הם ירדו מהרכב ועמדו על יד. אמרו בסדר, יעבור הקטע של התרגיל, נחזור לרכב, למה לרוץ כל כך הרבה? במלחמה הם רצו כמו שפנים.
ולקח לי הרבה זמן לאסוף אותם חזרה. הגענו למסעדה, מצאנו אזור שהוא די טוב לפריסה, לפנינו הגיעו לשם התאג"דים, הקרקים, זאת אומרת האמבולנסים של גדוד 51 ו-17, אז צירפתי אותם אליי, אמרתי אתם תהיו אמבולנסים יחד איתי, פרסנו, הכנו את הפלוגה לפריסה עם 4 מחלקות, ותחזקתי 2 ברזרבה, אבל 2 היו פרוסות מוכנות לקליטת נפגעים, ומחכים. ושומעים פה די פיצוצים, שם די פיצוצים, שום דבר לא רציני. הגיע סביבות 2 בצהריים, אני אומר וואלה, זה לא עסק. לקחתי את הרכב פיקוד שלי, לא, שם היה לי כבר ג'יפ. לקחתי ג'יפ, משאית עם מחלקת רפואה אחת, ועוד אמבולנס צבאי. אמרתי, נעלה למעלה, נראה מה קורה. אנחנו מתחילים לעלות באזור של הגשר שבין בירקת רם למג'ד עצרתי. מג'ד אל-שמס. ומולנו באה שיירה של איזה 3, 4, 5 זחלמים מלאים בפצועים, והם צועקים לי, אנחנו מהכוח שעלה לחרמון. אז צעקתי להם בחזרה, קצת אחרי מסעדה, בצד שמאל של הכביש, הפלוגה מחכה לכם. ורצתי הלאה. אני רץ, נוסע, מגיע עד רכבל תחתון. עומד רגע ליד מצוק קטן, ומחכה לראות, אולי אני אשמע משהו, ידע משהו. קשר לא היה לי. פתאום 2 פיצוצים, 2 פגזי מרגמה על הכביש, מרחק של 30 מטר ממני. השתאות מסוימת, עוד 2 פיצוצים, 25 מטר ממני. פעם רביעית, כבר 20 מטר ממני, אמרתי, טוב, מישהו מטווח אותי פה, אני לא נשאר. אחרי כל זוג סילקתי רכב אחד, משאית, אמבולנס, ובסוף אני עם הג'יפ, ויורדים חזרה, הגענו לרחבת האוטובוסים, ושם אני פוגש סוף סוף בן אדם שאני יכול לדבר איתו, קצין האג"ם של החטיבה, יואב גולן. הוא היה חדש, אני לא הכרתי אותו, ושואל אותו, מציג את עצמי, שואל אותו מה קורה, הוא אומר, הכוח עכשיו מתחיל להתקפל, לא הצליח. מה לעשות? לוקח את החבורה שלי ומתחיל לרדת למטה. השארתי עוד רופא אחד, הרופא של 12 שאיכשהו פגשתי אותו בדרך, השארתי אותו ליד יואב כדי אם יגיעו נפגעים, שיהיה מי שיטפל בהם. יורדים למטה, בערך 3-4 קילומטר לפני מג'ד אל-שמס, פתאום בצד שמאל אני רואה שיירה של כוח שלנו עם אלונקות בדרך רגלית, בדרך חזרה לכביש. טוב, ראיתי אלונקות, אז אמרתי נחכה. חיכינו, הגיעו איזה 6 או 7 פצועים מגדוד 51, ביניהם חידו אברהם, גם ז"ל, שאז היה סמג"ד של י' פלד בגדוד 51. השלמנו טיפול, כי הם סך הכל טופלו על ידי הרופא הגדודי, דוקטור חזי סידי, שהיה כל המלחמה מדהים, והעמסנו אותם על המשאית, שלחתי אותם חזרה למסעדה, לפלוגה, ומשם כבר פינו אותם הלאה. ואז כשראיתי שכולם מסודרים, אין יותר פצועים, חזרתי חזרה לפלוגה, מחכים שם לראות את הכוח שעשה את ההתקפה. בין לבין מגיע אמבולנס מ-104, המוצב שבערך מקביל לבירקת רם, ובתוכו סגן מפקד הסיירת שהכרתי, איתן צדוק, עם חבישה. אני זכרתי כאן, אבל כשפגשתי אותו עשרות שנים אחרי זה, הוא אומר לי, אתה מספר לי איפה אני נפצעתי? אני נפצעתי פה, לא פה. לי היה בזיכרון פה, אבל זה היה פה. אני מרים את התחבושת, מוח מבצבץ החוצה. איתן צדוק, 3 שבועות אחרי זה, יצא מבית החולים עם טיפול נגד אפילפסיה, כי
פציעה חודרת במוח, ושכנע את אמיר המח"ט שייתן לו לעלות לחרמון השני. הוא אמר, אם אני רץ עכשיו 10 קילומטר, אתה נותן לי לעלות? הוא אמר, כן. רץ 10 קילומטר האיתן הזה, והחליף את מפקד הסיירת שנהרג בקרב החרמון השני, וגם פיקד על החלק של הסיום של הסיירת לפחות, באזור רחבל עליון. אז זה ככה אנקדוטה, איתן צדוק, פציעה מ-104. הגיע כוח, פעם ראשונה שאני רואה את אמיר מזועזע. הוא היה, הכינוי שלו היה ג'ון ויין. הוא היה כמו סלע. אבל פה הוא היה מזועזע. ותוך כדי זה שאנחנו מדברים, והוא אומר לי, טוב, יהיה בסדר, יורדים עלינו 2 סוחויים, מפציצים את הכביש 100 מטר מאיתנו, ירדנו לבניאס, פעם ראשונה נתקלתי שם בתגובת קרב, חימושניק אחד שלא הגיב ולא הצליחו להזיז אותו, אז לא ידענו הרבה מה לעשות, אז פינינו אותו, כי לא היה נושא של תורה מסודרת לתגובות קרב, לפחות שאני הכרתי. מתארגנים שם ללילה, מדברים על להתארגן לקראת יום שלישי, הגנה על או התקפת נגד, הגנה נגד התקפה הסורית בחלק הצפוני של רמת הגולן. איפה בדיוק לא ידענו בדיוק פרטים, אבל זה היה האזור בין, לצורך העניין, מסעדה לווסט. אני רוצה להתעכב איתך רגע על הרגע שאתה פוגש את החיילים שירדו מהחרמון, על הקרב שנכשל. אתה יכול לתאר לי את האווירה, את המצב רוח, ממה שאתה זוכר? אני אגיד לך את האמת, אני את החיילים לא כל כך פגשתי. כשאני מספר את החוויה עם אמיר דרורי, אז זאת חוויה כי אני הייתי על ידו. זאת אומרת, אני הייתי יותר עם המפקדים והדברים האלה, ועם זה התעסקתי. חיילים לא כל כך ראיתי באותו. יותר טוב לי, אמיר דרורי, מה הרגשת מה עובר עליו? הוא היה מזועזע. הוא היה משהו, לא הסתדר לו עם מה שהוא מכיר. זה לא בתיאום ציפיות. מה? זה לא היה בתיאום ציפיות שזה מה שהולך לקרות. לגמרי לא. ובאותו זמן אני מתבשר ששרגא מייבלום, הרופא שהחליף אותי כרופא חטיבתי, נפצע. הוא נפצע בזחלם של אמיר, ובאותו זחלם היה גם דובי דרור, מג"ד 17 שנהרג, וגם ידידנו מודי בן שח, שהיה מ"פ ועשה עבודה לא נורמלית, פשוט לוחם בנפשו. ובנוסף לזה, מודי נפצע ברגל, כדור, ולא סיפר לאף אחד שום דבר עד סוף המלחמה. שם תחבושת והמשיך. עם קליה ברגל? כן. או קליה או רסיס, אני לא רוצה להתחייב פה. מכל מקום, מתברר לי שהרופא החטיבתי פצוע ופונה, ואז סיכמתי עם אמיר שאני אכנס לתפקיד, ואני מ"פ ורופא חטיבתי, אני אסתדר עם שני הדברים. ואמיר הכיר אותי כבר כמעט שנה, אז שמח את ידיו. ואז הייתה לי בעיה אחרת. לבח גולני יש 2 רופאים, ואחד מהם שעלה בחלק מהדרך למעלה ואחר כך ליווה את הפצועים למטה, יצא מאיפוס. אפשר לקרוא לזה תגובת קרב, אני לא יודע להגיד, אבל סוג של תגובת קרב. ואז אין לי רופא לסיירת, כי אני כרופא חטיבתי לא יכול להיות גם מ"פ, גם רופא חטיבתי וגם רופא הסיירת. ואז עלה בראשי הרעיון, הרופא שהחליף אותי בתור רופא של גדוד 51, היה בחור בשם אבי קוטן. והוא היה רופא חטיבתי של 769, שישבו במירון, במשטרת מירון, באותם ימים. ואז נסעתי אליו בלילה, רכב לבד, נוסע בלי בעיות. מגיע אל אבי, שואל אותו, אתה מוכן שבועז גוטמן יחליף אותך בתור רופא חטיבתי של 769? הוא עשה תפקיד של רופא בח, מספיק זמן, ואתה תבוא להיות רופא של הסיירת. ואני בעצם מציע לבן אדם להיכנס ממקום שקט ושלב ללב המלחמה. והבחור אמר לי כן.
הלכנו ביחד לרופא הפיקודי שישב כבר בארמון, דוקטור גבי דינרי, וביקשתי את הסכמתו, נתן את אישורו, עשינו את ההצרחה, לקחתי את אבי קוטן וחזרנו לחטיבה, הכל ביום שני בלילה, בין שני לשלישי, והוא בהמשך היה הרופא של הסיירת. יום שלישי, התארגנות למגננה, מתקפות נגד וכך הלאה וכך הלאה. אני התמקמתי באזור קלה, שזה קצת מצפון לווסט, חיר בכפר שנחרב, לימים היה שם בסיס גם של הנ"מ, שמנו שלט גדול על הכביש, פחח, ואז באו בעלי מכוניות והתחילו לבקש אם אפשר לתקן פה כנף שבועה או כל מיני דברים כאלה. אז תיקנו את זה לפלוגת רפואה, שהפסיקו לבלבל לנו את המוח, והתחיל יום שלישי. יום שלישי התמקמנו בחורבות של הכפר קלה, קצת מצפון לווסט, ומוכנים לקלוט פצועים. ידעתי פחות או יותר מה קורה, כי כבר הייתה לי גישה למכשיר קשר נורמלי, GRS, לא GRS. VRS אולי. VRS. במקוף 25 בקיצור, כי היה לי האמבולנסים של הגדודים הסדירים גם. באותו לילה גם הצטרפו אליי שני צוותי אמבולנס, נהג וחובש, שנשלחו ממקרפר, ממפקד קצין רפואה ראשי, ובאו, התייצבו אצלי, אמרתי להם בואו. אז הם באו, ואנחנו לא מרגישים מי יודע מה את פעמי המלחמה שמתחוללת, זה 4-5 קילומטר מאיתנו, עד שהתחילו להגיע פצועים. והפצועים הגיעו מאזור בוקעתה, שזה היה חלק השפה הצפונית של עמק הבכה. והתמקם שם כוח קומנדו סורי, ונשלח לשם כוח שריון, שלא כל כך הצליח, ואז סיירת חטיבה 7 הצטרפה לקרבות, חטפה שם קשה מאוד, המפקד שלה אורי קרשני נהרג, והפצועים, כולל אורי, הגיעו אליי. כי הייתי יותר קרוב מאשר פלוגת הרפואה של אוגדה 36, שהתמקמה בווסט עצמה. אנחנו לא ידענו כלום על הקרבות של עמק הבכה. למרות שזה היה give and take, הפרשים של, לא יודע איך להגדיר אותם באיזה מידה, אבל של כלום עם כלום, שהיו יכולים גם להגיע אלינו, עם כוח של חטיבה 7, קהלני היה נשבר ונפרץ. לכוח של סיירת של 7, הצטרף גם כוח של גדוד 12, המג"ד נפצע קשה, גם הוא הגיע אליי, ובקיצור קיבלנו פצועים ברוב הזמן, וטיפלנו. חלק מהזמן קיבלנו מסוקים לפינוי, חלק לא, והיינו צריכים לפנות אותם עד אזור קיבוץ גונן, כי שם ישבה פלוגת רפואה או יחידת רפואה, אני אפילו לא ידעתי את גודלה, שכנראה הייתה בערך בגודל שלי, אבל שם יכלו להנחית מסוקים וזה היה יותר קל. אגב, את הפצועים שאני ראיתי בדרך לעלייה לחרמון, שאני עליתי, אז את רוב הפצועים שלחו נווה עתיב, לא נווה עתיב, בקיצור לאיזשהו קיבוץ שם לאזור סניר, ושם ינטרו מנחת מסוקים, ומשם פינו את הפצועים במסוקים לצפת, לרמב"ם, לכל מיני מקומות. אז אני פיניתי חלק במסוק וחלק בהיטס. עוד מאמר מוסגר, ביום שלישי בבוקר התייצב אצלי סגן צעיר עם עוד 2 חיילים,
מכשיר קשר, הוא אומר לי, שלום, אני שוקי, אני קצין הקישור למסוקים שלך. שלחו אותי מהפיקוד. טוב, וולקאם שוקי, תצטרף אלינו, שני הקשרים שלך ואחר כך הביתה, כי אמרנו שאנחנו לא צריכים כל כך הרבה קשרים. ושוקי נשאר איתנו כל המלחמה, והיה על רשת נסיך, רשת מסוקים פיקודית, והזמין לי מסוקים על ימין ועל שמאל, ככוח פיקודי לכל עניין ודבר. שזה היה יתרון אדיר. בקיצור, אורי קרשני נהרג, נתנו לי את הקלט שלו והשביעו אותי, שאחרי המלחמה אני אביא אותו לאלמנתו בקיבוץ אלונים. עשיתי זאת. ומגד 12 פצוע קשה, מגד 17 ידעתי שכבר נהרג יום קודם לכן. בקיצור, לא פשוט, ופתאום מביאים לי עוד פצוע. טייס מסוקים סורי, סגן אלוף בדרגתו, קטוע שתי רגליים, שתפסו אותו באזור נפח, במרדף אחרי קבוצת מסוקים שהנחיתו חיילי קומנדו, גם שם. זאת אומרת, גם באזור של בוקטה וגם באזור של נפח, וחבר'ה שלנו היו פלוגות קלות וזריזות, רצו, תפסו אותו, הגיע קטוע רגליים, הצלנו אותו, ולימים בהחלפת השבויים ראיתי אותו יורד עם אלונקה ומצדיע על הדגל הסורי בדמשק. מיקי, מי מתפעל אתכם בעצם הרופא החטיבתי. ומי מתפעל את הרופא החטיבתי? הרופא האוגדתי או הפיקודי. אנחנו חלק מהזמן היינו כוח פיקודי, חלק מהזמן היינו כוח אוגדתי של אוגדה 36 של רפול. הרופא האוגדתי של רפול היה דני מיכאלי, שהיה רופא פיקודי בין המלחמות, בין ששת הימים ליום כיפור, ואחרי יום כיפור הוא נהיה קצין רפואה ראשי. אז דני מיכאלי, כולל יש לי מכתב הערכה ממנו, אבל זה היה מאוד נוח, כי אני מתפעל את עצמי בעצם, וגם מתפעל את שאר החטיבה, את הרפואה שלה לפחות. מבחינת ציוד, כוח אדם, דאגה, מילה טובה, תפיחה על השכם, כל הדברים האלה היו נחוצים מאוד בתקופה הזאת של המלחמה. יום שלישי בלילה, משום מה קראו לי לאזור סכך, צפון סכך, אזור בוקטה. ואני נוסע עם הרכב שלי בלי אורות כמובן, ובפיתולים האלה של סכך, יער אודם, לא יודע מה בא לי בראש, הדלקתי אורות. מולי דוהר באיזה 70 קמ"ש, זחלם, בלי אורות, על הכביש, באמצע הכביש, מרחק של 30 מטר ממני. זה היה הפעם היחידה שניצלתי בזכות הבזק שלא יודע מה. ויום רביעי עלינו לסכך, התמקמנו שם, וכבר הייתה קבוצת פקודות של כניסה לסוריה. חלק מהמשאיות כתבו עד הסוף לדמשק, חלק היו יותר צנועים, אבל זה התחיל להתגלגל, קבוצת פקודות וכל מה שמסביב לזה. ויום חמישי הייתה הכניסה כבר של כוחות צה"ל מעבר לגבול הסורי. אנחנו קיבלנו את החלק הצפוני של המובלעת הסורית, הכפרים מזרת בית ג'אן, חרפה. אנחנו ישבנו יותר אחורה בכניסה לחדר. חדר הייתה בחודשות בתקופה האחרונה בגלל הבעיות של הדרוזים בדרום סוריה. אז ביום רביעי התמקמנו בסכך. בסוף הים הייתה קבוצת פקודות, ואני כל פעם קולט נפגעים. הגיע כוח עם 6 פצועים, עם זחלם של סיירת מטכ"ל. אז אני יכולתי לבוא לחטיבה ולשאול, מי רוצה זחלם? כמעט הרגו אותי. כולם רצו זחלם. אז זחלם אחד השארתי אצלי בתור תחנת קשר עם קוף 47, 48, כמו שצריך,
בזחל"ם אחד כמובן תרמתי לחטיבה, וקלטנו שם נפגעים כל הזמן. אחד הדברים הקשים שהיו לי אז, זה היה או יום רביעי או יום חמישי. החבר'ה הביאו לי, הם נסעו בדרך שם באזור בוקטה, על צד הכביש, חייל שלנו מת על אלונקה צבאית עם אינפוזיה. מיקי, אני רוצה שתתאר לי קצת את האווירה, את האירועים בתוך המפקדה, או איך זה קורא לזה? פלוגת רפואה. פלוגת הרפואה. פלוגת רפואה, יש כאלה שמכירים את זה מתוך החומר, יש כאלה שמכירים את זה קצת מבחוץ, אבל בעיקרון זה 4 מחלקות, או 4 צוותים רפואיים של רופא ו7 חובשים, ולאחר מכן מסביב מפקדת הפלוגה, שזה רוקח, קצין בריאות הצבא, קצין בריאות נפש, צוות של אמבולנסים, קשרים, וכל מה שצריך כדי לקיים את הפעילות השגרתית של 4 מחלקות רפואה. היו לי בעצם 3 ואני הייתי מפקד של הרביעית. כל מחלקת רפואה מתפרסת על פני, לצורך העניין, 30-40 מטרים רבועים, מוכנים עם אלונקות, חובש והרופש בקדמת הכניסה למחלקה. הפלוגה עצמה יש לה אזור כניסה, אני כמ"פ לרוב הייתי עושה את המיון, אז הייתי מסתכל על הפצוע ומכוון למחלקה 1, 2, 3 או 4, וככה, כשהם היו באים אליי, יש לנו פצוע מוכן לפינוי, מוכן לפינוי וכך הלאה, אז אני הייתי קצין המסוקים שלי, מזמין מסוק לכך וכך פצועים, כך וכך פצועים, מה שנקרא פרחים, הרוג זה היה הרדוף, פצוע זה פרח. וככה היינו מזמינים מסוקים ומפנים את הפצועים הלאה. זה מבנה פחות או יותר מרובע על שטח לא יותר מדי גדול, 150 מטר, משהו כזה, עם כניסה, אזור כניסה מסוים, אזור יציאה מסוים, אזור מנחת מסוקים מסוים, ו4 מחלקות שמסביבן מתנהלים החיים. אני מנסה, אפרופו מזון שאני לא בדיוק בקיא בו, לא היה לנו מטבח פלוגתי, רוב הזמן אכלנו חמישיות מקוררות, לפעמים החבר'ה היו מחממים קצת פה ושם, אבל ברמה של מחלקה. זאת אומרת, הפלוגה עבדה כגוף די הומוגני, די אינטגרטיבי, כשכל מחלקה מקבלת את הפצועים שלה וכך מטפלת. ברגע שהפצוע מוכן סיים את הטיפול במקום, מוכן לפינוי, מודיעים למפקד וממשיכים הלאה, מזמינים מסוק, מפנים וכך הלאה. המסוקים שהייתם מזמינים היו מפנים לתאג"דים או ישירות לבתי חולים? לבתי חולים. אני לא, נאמר, רק לבתי חולים. רק לבתי חולים. זאת אומרת, אם זה היה מסוק, אז זה היה לבית חולים. אם זה היה רכוב, אז זה היה לפלוגת רפואה אחרת, דומה לשלי, או פלוגה עם יחידה כירורגית, שעם יכולות קצת יותר מתקדמות מאשר פלוגת רפואה, שאין בה חדר ניתוח. זאת אומרת, היה לי רופא כירורג, מתמחה, אבל זה לא מספיק כדי לנתח. אז זה יום רביעי חמישי, בלילה בין רביעי לחמישי שכבר היינו בתוך סוריה, היה פצוע באזור ג'ובת אל-חשב, אז היה לנו גם תרגולת של צוות הקפצה. חוץ מהמחלקות שהיו אמורות לקלוט 4 מחלקות ויחד איתי וכך הלאה, אז היה גם צוות הקפצה שאני בראשו עם עוד רופא אחד ועוד 3 חובשים, קופצים לתוך אמבולנס מצויד, מזווד, וקופצים קדימה לקראת פצועים שאומרים לנו שהם בדרך אלינו, הם נמצאים בנקודה X או Y. זאת אומרת, זאת הייתה תרגולת שאני פיתחתי וכל המלחמה עבדנו איתה. די הרבה פעמים הקפיצו אותי. היה פעם של פצוע, כאמור באזור ג'ובת אל-חשב, בין 104 ל-105, עלינו לכביש המערכת, עצרתי את חטיבה 9
9 או 4. עצרתי אותם כדי להנחית מסוק על כביש המערכת, ואחר כך נתתי להם להמשיך בדרכם. ביום שישי אנחנו כבר יושבים בתוך המובלעת הסורית, מקפיצים אותי ל-104 עם 2 או 3 פצועים. הצוות קפץ כמקובל, טיפלנו בפצועים, ובדיוק אנחנו רואים את סיירת גולני באים מתוך סוריה לכביש המערכת, פותחים את הכביש כדי שיהיה לנו ציר כניסה טוב ונוח לכוחותינו. כמו שהסיירת גומרת לפתוח את הציר, ירדו עלינו 2 מטוסים סורים, ואני רואה אש ועשן איפה שהייתה הסיירת, ואני אומר לעצמי, רק זה חסר לי. המזל שנפצעו רק 2, אחד מהם בחור בשם קובי לוי, שהיה קצין מילואים בסיירת, התנדב ובא לסיירת. חצי מהראש שלו, רבע, כל החלק הזה לא היה. והוא מחרחר, הכנסתי לו צינור לקנה הנשימה, מתחיל לטפל בו, חובשים וזה, עוד פעם המיגים יורדים עלינו. וכל החיילים מתחילים לברוח. ואני צועק עליהם, אתם השתגעתם, ויש לנו פה פצועים. אני נשכבתי על קובי לוי, מרק מילר חובש שצורף לפחח מבית ספר לחובשים, מבה"ד 10, נשכב על הפצוע השני, והם ברחים, ואני צועק עליהם, אתם השתגעתם? בקיצור, פינו אותם במסוק, ולימים קצת עקבתי אחריו, והתברר לי שהוא יצא בחיים, נכה כמובן קשה, והייתה כתבה על בית לוינשטיין, שסיפרו על איזשהו קוסם שבא, ובין אלה שהתפעלו איך הוא עושה את זה, היו קובי לוי שנפצע במלחמה באזור 104, ונפצע קשה בראש, ולרופא שרץ לטפל בו, דוקטור מיקי, לא היה ציוד מתאים, אז הוא הכניס לו קנה של עוזי. כתבות. אז זה היה קובי לוי, וביום שבת עזבנו את האזור של סכך, ונכנסנו לתוך המובלעת הסורית, והתמקמנו, אני חושב איזה 7-8 קילומטר בתוך שטח סוריה, ליד מפקדת החטיבה, כאשר בחזית גדוד 12 עם הסגן של המג"ד שנהרג בסופו של דבר, הסגן היה ארווין לוי, שנפטר לפני 2 דמות של גיבור שקט, שאין מילים לתאר אותו. לימים מח"ט גולני בשלום הגליל, ובתקופה הראשונה 84-5, מפקד אוגדה 91, אזור נבטיה. והוא היה המפקד, ובחרפה, דרומה יותר, ישבה כוח של הבח, וקצת גדוד 17 אני חושב. בקיצור, זה היה האזור שאנחנו הגענו עליו, בפני תקיפות שהיו לא מעט מהצד הסורי, וגם היו פשיטות של הסיירת, לעשות מערבים וכאלה פעילויות, וגם הייתה פעילות מאוד יפה, שבאזור מזרת בייג'אן נכנסו קצת קדימה עם הבטחה, והגיעו לטווח של 40 וכמה קילומטר מדמשק, ולימים, בחותנים שלי, הבעל היה בסוללה שירתה פגזים על דמשק. סגרנו מעגל שם. בקיצור, התמקמנו שם. זה היה אזור שהחטיבה המרוקאית שבאה לתגבר את סוריה ישבה. מצאנו המון מזכרות. במזרת בייג'אן היה גם בית חולים של החטיבה המרוקאית, אז גם שם מצאנו מזכרות.
ואני לא אדייק מבחינת הימים, למרות שיש לי פה את הכל מתוקתק, אז לילה אחד הקפיצו אותי שוב עם הצוות כוח, בפיקוד רובקה, ניסה למצוא ציר עוקף, לא דרך הכביש, אלא דרך עפר, ועלה על מוקשים. והיה רופא עם הכוח, אבל זה לא הספיק, אז באנו לטפל בהם. אני בא לבדוק את רובקה, ואני פה באזור של המותן הימנית, חור. הכבד שלו היה מרוטש לגמרי, והוא היה באי שקט נוראי. הצלחנו להרכיב לו עירוי, לתת לו מורפיום כדי להרגיע אותו, פינינו אותו בהטס, אבל הוא מת על שולחן הניתוחים, בצפת. אגב, לא רק פצועים פינינו בפלוגה, אלא עם הרכב שלי, של הפלוגת רפואה, פינינו גם חללים. כי מערכת הפינוי של הרבנות לא עבדה. אז אני לקחתי על עצמי ופיניתי רוב החללים פונו עד קיבוץ עמיעד, שם היה שדה קברות זמני, ובאחת הפעמים, בגלל שזה היה שבת או משהו כזה, שלחו לי את האמבולנס עד נהריה. אז זה היה קטע אחד. אמרתי 4 יחידות, 4 מחלקות רפואה, יצאנו 60 איש. באיזשהו שלב, בשבוע שאנחנו יושבים במובלעת, בא אליי הסגן, שהקצין החופשים שלי בחטיבה, ואומר, חסר לנו אוכל. איך חסר לנו אוכל? אנחנו מקבלים 60 מנות. תעשו מפקד. 120 איש. צברנו לאורך הדרך, פה קיבלנו תגבור של חובשים, פה קיבלנו תגבור של אמבולנסים, פה סיפחנו מישהו שתפסו אותו תחת מוביל מים מהחטיבה, אמרו בוא גם אתה. בקיצור, 120 איש מכוח של 60. אז ברור שלא היה מספיק אוכל. זה היה קטע אחד. קטע שני, היה לי קשר מצוין עם תיווך של החטיבה. איש הקשר, זוכר אותו עד היום, גבי קונפינו, עשה בשבילנו עבודה לא נורמלית. פשוט הוא ידע מתי להכניס אותנו, מתי להוציא אותנו, והוא היה נותן לנו התראה מיגים באוויר. וכשמישהו היה צועק מיגים באוויר, אז כולם היו תופסים מחסה. אבל פעם צעקו מיקי, והסגן שלי חיפש מחסה. אז היו גם נקודות של הומור בסיפור הזה. נקודה אנטי-הומור. באחת הפעמים, זה שבוע ראשון, אבל אני לא זוכר יום, אני חוזר ממזרת בית ג'אן, הצוות שלי איתי, ופתאום אנחנו רואים בצד הכביש איזשהו טנדר לבן מעלה עשן. אמרתי לחבר'ה, תחכו באמבולנס, הלכתי לראות, ואני מוצא 3 חיילים ישראלים עולים באש, בתוך הטנדר הזה. אמרתי לחבר'ה, תישארו שם, לא רוצה שתסתכלו. לקחתי את הג'ריקנים אחד אחד, קיביתי את 3 החללים, ורק אחר כך נתתי לחבר'ה שלי לחסות אותם בסמיכות, להביא אותם לפחח, ומשם פינינו אותם כחללים. היה לי חור בהשכלה, ולאורך שנים לא ידעתי מי היו 3 שקיביתי את האש כשהם היו הרוגים כבר. ורק לפני 7-8 שנים עזרתי עוז ונכנסתי לאתר יזכור, ולפי התאריך, ופחות או יותר ידעתי איזה יחידות פעלו שם, הצלחתי למצוא שזה היה נהג, חובש ופצוע. 3 מילואימניקים מגדוד המרגמות הכבדות ועוד איזשהו כוח שהיה שם בסביבה באותו זמן. נסו לפנות את הפצוע, חטפו פגיעה ישירה של פגז בתוך הרכב ועלו באש. ומצאתי את השמות של 3, ולכן בתוך הדפים האלה יש דף אחד שבו באלימינציה בסוף הגעתי למי הם 3 האלה. זה היה
תמונה שאני לא צריך לעצום עיניים כדי לראות את התמונה של השלושה האלה יושבים, שניים מקדימה, אחד מאחורה, פשוט בוערים. זה לא פשוט. ככה שגרה של פצועים מדי יום, או מוקפצים או מקבלים אותם אצלנו ומפנים אותם. וכמובן מדברים על זה שחייבים לכבוש את החרמון, כי לא יעלה על הדעת שנשאר עם הביזיון שהחטיבה לא הצליחה לכבוש את החרמון. והגיע באמת התכנון. בהתחלה התכנון היה לעלות דרך חדר רגלי, שזה חתיכת טיפוס, ולבוא כאילו מאחורי מוצב החרמון ולכבוש אותו משם. אחר כך חופי, אלוף הפיקוד לא אישר, כלומר פינוי נפגעים הוא בלתי אפשרי שם, ואני לא מוכן. ואז היינו כוח חטיבתי, פיקודי, סליחה. אז עלתה התוכנית האלטרנטיבית, שהייתה די דומה לתוכנית של החרמון הראשון, כוח רגלי, גדוד 51, עולה מכיוון מג'דל שמס במעלה גולני של היום, לכיוון המוצב, כוח רכוב, גדוד 17 בעיקר, קצת באח, עם טנק, עם מחלקת טנקים. טנק דחפור נראה, אני לא טועה. לא, טנקים רגילים. לא זוכר איזה היה. יוסי ניסים ידע להגיד, היה סמג"ד. זה היה נדמה לי 74, אז זה כנראה שוטים. סביר להניח. והסיירת שבה עלתה מרחבל תחתון לרחבל עליון. דרך המעלה. זה פחות או יותר היה הכוח. לכוח הטנקים צירפתי טנק פינוי. היה בתקופת ההתשה בתעלה, לקחו כמה שרמנים והסבו אותם לטנקי פינוי, ואחד מהם הגיע לידיי, לקחתי אותו מהר, והוא היה מחבר בין הטנקים שנתקעו על שרשרת מוקשים, בין עיכול הטנק לרחבל עליון, ומביא אותם למחלקת רפואה, אבל הייתה חסרה לי מחלקה. אז כי הייתי צריך להשאיר כוחות גם בקו, ובחדר היה כוח חסימה, אם הם ירדו או ינסו לברוח, אז בקיצור קיבלתי מחלקה בפיקודו של טיבי רוזנפלד, דוקטור, מילואימניק, והם עלו עם הכוח הרכוב, כדי שבכוח הרכוב גם כן יהיה צוות רפואי, ולזה צורפו 4 BTR'ים, שלל רוסי, ופיקוד בנית, שהיה בשעתו סגן מפקד הסיירת, הרבה לפני זמני, והוא היה אמור לפנות רכוב עד אליי, ואני התמקמתי בבירקת רם. בבירקת רם חצי פחח, זאת אומרת 2 רופאים ואני, שזה 3, לימים ראינו את הטצות שהחבר'ה קיבלו חצי שעה לפני העלייה. ואפשר היה לראות שם את העמדות, עמדות של הסורים, של הקומנדו הסורי, בדיוק איפה הוא ישב. הם ישבו שתי קיפקס ממערב למוצב, הם לא ישבו במוצב. והם ישבו שם בהגנה היקפית טובה, אבל לא היה מספיק זמן ללמוד את הטצות. אז עלו, ובסביבות 2-3 התחילה לחימה, אני שומע את זה בקשר, מפקד הסיוע החטיבתי נפצע, אז אין לנו סיוע חטיבתי כמו שצריך, סיוע מתגלגל לפני הכוחות. לאחר כמה זמן עוד אחד נפצע, ושם נפצע, ופה נפצע, ומתחילים להגיע נפגעים. ואנחנו פורסים 3 מחלקות על אחד בקומה הפנימית העליונה של המסעדה ו2 על המרפסת, והרופאים היו רצים בין המחלקות, נותנים הוראות טיפול, החובשים היו מושכים אותנו לבוא לתת עוד הוראות לפצועים החדשים. זאת אומרת, הרופאים לא היו קבועים עם המחלקה,
המחלקה הייתה קבועה, אני הייתי מחלק את הפצועים די מהר, והרופאים היו ממשיכים לטפל, וקצין המסוקים עבד קשה. וכמויות המסוקים היו אדירות. ואחרי כמה זמן מגיע אליי טייס ואומר, נו, אנחנו מחכים פה למעלה, תיתנו לנו כבר את הפצועים ונזוז. זה היה תנועה של תחנה מרכזית. ובסופו של דבר הגיע יסעור ולקח 20 וכמה פצועים והקל לנו את הנשמה. בקיצור, עד סביבות 7-8, כל הזמן פצועים מגיעים ומגיעים ומגיעים. ומגיע מג"ד 51, את פתק הפציעה שלו נתתי לו ליום הולדת 80. ומגיע מח"ט גולני, שאומר לי, מיקי, חייבים לקחת את החרמון, חייבים לקחת. אני אומר, אמיר, יהיה בסדר, אל תדאג. עם פצע בחזה, ובאמת היה בסדר. ובסביבות 8, פתאום אין כמעט פצועים. אז אמרתי, טוב, לקחתי את עצמי עם כמה חבר'ה, ועלינו למעלה. ברכבל תחתון אני מוצא שברזני, מח"ט 820, שזה היה חטמ"ר רמת הגולן, הביא פלוגת רפואה ומיקם אותה שם, בלי לתאם עם אף אחד, בלי להגיד לאף אחד. והם התחילו לקלוט את הנפגעים, והתחילו לפנות במסוקים. אז אני עולה, מגיע עד טיבי רוזנפלד, עד המחלקה שלו, שהיה שם בין עיכול הטנק לרכבל עליון. לפני זה, אבי קוטן, הרופא של גולני, של הסיירת, עולה לרשת המבצעית, קורא לי, אומר, תשמע, אנחנו תחת אש, גם של הסורים, וגם של הכוחות שלנו. ואני לא יודע מאיפה, תגיד להם שיפסיקו, ואנחנו עוד ברכבל עליון. בקיצור, הצלחתי להגיע לקצין האג"ם, או לקמב"ץ, והפסיקו את האש. ושם עוד הגיע כוח, כי הפיקוד כבר לא היה בטוח מה יהיה עם כל הפציעות וכל הדברים האלה. הגיעה פלוגה של חטיבת הצנחנים מילואים, שכבשה את החרמון הסורי, ונעבך אחד החיילים נסע שם בין רכבל תחתון לעליון, עלו על מוקש והוא נהרג. אבל לא היינו צריכים כבר תגבור. וכבר דוד כץ תפס פיקוד, ויחד עם איתן צדוק שבא מהסיירת באיגוף, הצליחו לגמור את הלחימה. ואני שם יושב אחרי ההחייאה של הבחור הזה, מהצנחנים, בחופי עם החבורה שלו, עובר, לא יודע מי אמר לו את השם שלי, והי מיקי, מה שלומך? אמרתי, בסדר, מה אני אגיד? וככה נגמר החרמון. וחזרנו חזרה. מיקי, מסתיים כיבוש החרמון, איך אתה ממשיך הלאה? טוב, חזרנו לפלוגה, שהייתה כאמור במובלעת כמה קילומטרים פנימה, ולמעשה הייתה גם הכרזה על הפסקת האש לא הרבה זמן אחרי. עברנו עם החטיבה למקום אחר, לג'ובת אל-חשב. היו שם בונקרים של הצבא הסורי, ואנחנו תפסנו בכמה בונקרים. מפקדת החטיבה ישבה בג'ובתה עצמה, ומין בטש כזה שלא פה ולא שם, עוד לא התחילה התשה. ואמרתי, מה אני צריך את הפלוגה? אז בדצמבר קיבלתי אישור מהמח"ט, ואחר כך מי שצריך, לשחרר את הפלוגה, והם כנראה היו בין המילואימניקים הראשונים שהשתחררו לאזרחות במלחמת יום כיפור. אני נשארתי עוד תקופה מסוימת כרופא חטיבתי, ולקראת סוף ינואר אמרתי שנראה לי שזה מספיק. באתי לאמיר, המלצתי שהרופא של גדוד 51 יחליף אותי בתור רופא חטיבתי, קיבל את ההמלצה, ואני לקראת סוף ינואר חזרתי לבית החולים, וחזרתי להתמחות שבה, התחלתי והספקתי בערך חודשיים, אוגוסט-ספטמבר 73, חזרתי בפברואר 74 להיות מתמחה לכל עניין ודבר.
וכמובן נשארתי עדיין מפקד פלוגת הרפואה, יש רופא חטיבתי, אז כבר לא צריך אותי. ואז התחילה התשה. ובמאי, מחצית השנייה של מאי, כבר דגדג לי באצבעות. וחזי, הרופא שהחליף אותי, התחתן אולי 3 או 4 ימים אחרי החרמון השני, ולא יצא לי ירח דבש. אז אמרתי, מן הצינורות של הצבא וחיל הרפואה, שאולי אני אבוא להחליף אותו לשבועיים, ושהוא יצא קצת לירח דבש. ישבנו אז בכפר מדרום לח'אן ארנבה שנקרא ג'בה, תל מסחרה, תל אל-מל, וכמה טילים כאלה, יותר ידועים, פחות ידועים. הדרומי ביניהם תל חרה, שאף אחד לא רצה לכבוש אותו. אתה יודע למה? כי הוא לא רצה להגיד חרה בידי. אז הגעתי לחטיבה, חזי יצא לשבועיים, ואני עם החובשים שאני כבר מכיר, וצוות שאני מכיר, קצין האפסנאות נהרג בהפגזה במפקדת החטיבה בג'בה, ואנחנו ישבנו בתוך מבנה נחמד, וקולט רופאי מילואים, ומעסיק בט"ש. אחת הפעמים, או אחד המקרים, אנחנו נוסעים לאורך כביש כדי להביא 2 רופאי מילואים למקום שלהם, ופתאום מתחילים להפגיז אותי. אני בג'יפ, תמים, ואני רואה שהפגזים מתחילים להתקרב. אז ברחנו ימינה על ציר אפר, נשכבנו מחוץ לג'יפ איזה 20 מטר, והרסיסים הגיעו ככה בזחילה עד אלינו. כל ערב קבוצת פקודות, אמיר כבר חזר עדיין עם חבישה בתל שלו, עם הרכב פיקוד שלו, ואחרי כל הפקודות והכל, שריונרים שלימים היו יותר ידועים, פחות ידועים, אמיל פלנט ביניהם, ובסוף ישיבת מטה אני תמיד הייתי נשאר, מחליף לאמיר חבישה בחזה, כי עדיין היה לו פצע שהצריך טיפול. זה היו שבועיים מאוד מאוד מעניינים, והחבר'ה עברו, לי זה היה חוויה חווייתית, והיו 2 אירועים שאני אציין, קצת אזוטריים. אחד זה חזרתי יום אחד מח'אן ארנבה לכיוון ג'בה, פתאום אני שומע ירייה. out of nowhere. מסתכל ככה מסביב, מריח ריח דלק. מסתכל, רואה שטנק הדלק שלי דולף. הרבצתי ספיד עד ג'בה, החימושניקים, פרקו והכל, מצאו קליע בתוך מיכל הדלק שהוא מתחת למושב שלי, של הנהג, בג'יפ. סיפור אחר לגמרי, הגיע חייל מאחד המוצבים אחרי הפגזה קשה, קטטוני. קטטוני זה אומר שהוא לא מגיב לכלום. הוא צמח לכל עניין ודבר. ואז כבר קצת ידעתי יותר על תגובת קרב. ישבתי איתו בחדר קרוב ל3 שעות. וקצת דיברתי, וקצת שאלתי, וקצת דיברתי, וקצת דובבתי. ואחרי 3 שעות הוא סוף סוף קם לתחייה. ושאלתי אותו אם הוא רוצה לחזור לפלוגה, הוא אמר כן. אמרתי בסדר, אבל בתנאי שבעוד 3 ימים אתה בא להגיד לי מה שלומך פה. הוא בא. זה היה הניסיון הראשון שלי עם תגובת קרב. חוץ מהניסיון הפחות טוב של סוף הקו החרמון הראשון. אחרי השבועיים חזרתי לבית החולים. נשארתי עם מפקד הפחח עד סוף 75, ואז יצאתי לתקופת שירות כסגן מפקד רפואה פיקודי בפיקוד צפון. פרק אחר. טוב, כרופא בצבא קבע, נכנסתי לקבע מתישהו ב-75, מסגרת השירות של הרופאים, אז וגם היום, הייתה 1/3 תפקיד בצבא ו2/3 עבודה במערכת הבריאות האזרחית, התמחות בבית חולים, עבודה בבית חולים,
או אפילו בקופות חולים וכך הלאה. אז אני חתמתי קבע, ובאמצע ההתמחות שלי, לקראת סוף 75, באתי להיות סגן רופא פיקודי, אלוף הפיקוד היה רפול, והפעילות הייתה פעילות של בט"ש, לא מי יודע מה, אינטנסיבי, הרבה תכנונים, הרבה דיבורים, אוגדה 36 שהוקמה, תרגילים כאלה ואחרים, וכמובן אחריות על כל מה שקורה במסגרת פיקוד צפון, מבחינת רופאים, רופאי מילואים, החלפות וכך הלאה וכך הלאה, ושמירה על הרפואה, את השגרה שצריכה לדאוג לבריאותם של החיילים. השירות עצמו נמשך כשנה וקצת, ובעצם האנקדוטה או האפיזודה היותר משמעותית שהייתה לי בתקופה הזאת, נוגעת לדרום לבנון ולא כל כך לצה"ל. או לצה"ל ודרום לבנון, אבל לא כל כך לפעילות השגרתית שלנו. אני נוסע יום אחד לביקור בגדוד שיושב במטולה. גדוד מילואים. בא לבקר, אומר לי, טוב שבאת, היה סביבות 2-3 אחר הצהריים, בוא איתנו עם התאגד, הרופא, רופא מילואים, ונוסעים למוצב שנקרא שער פטמה. ואני מגיע לשם, האמבולנס נעמד וניצב בין פרדס עצי תפוח, ומעבר לגדר מלא אזרחים, נשים, גברים וטף, שיושבים שם בצל הזיתים. ומישהו עומד שם בפשפש בגדר, ומכניס כל פעם משפחה, נכנסים לתוך האמבולנס, הרופא בודק, נותן תרופות, יש לו רק למבוגרים, נותן פה ושם איזושהי עצה או משהו כזה, ואומרים לי, הנה, אתה רואה? ככה אנחנו נותנים רפואה לאזרחים פה בדרום לבנון. אמרתי, לא יכול להיות. חזרתי לבסיס, והעוזר שלי לענייני רפואה פעילה היה רופא ילדים, אני פנימאי, מתמחה. אז אמרתי לו, הערתי אותו, או קראתי לו מהבית בסביבות 9-10, אמרתי, עד חצות תכין לי רשימה של תרופות לילדים. אני הכנתי רשימה של תרופות למבוגרים, בבוקר רצתי לבית חולים רמב"ם, באתי לסגן מנהל בית החולים, אמרתי לו, זאת הרשימה וזה הכמויות שאני צריך, כי לא הכל יש לי בצבא, הכין לי את כל מה שצריך, באותו ערב שלחתי רופא מילואים עם אוהל וציוד מרפאה, שיקימו אותה בתוך המוצב שישב מעל שער פטמה. ותוך יומיים התחילה לעבוד מרפאה שנקראה לימים מרפאת הגדר הטובה. עכשיו אני לא הייתי מפקד, הייתי סגן. לא זוכר מי אמר לי, אבל אמר לי פעם שלהיות סגן זה כמו חזייה. זה טוב שיש, אבל אפשר גם בלי. אז את הכבוד ואת ההילולה ואת התשבחות כמובן קיבל הבוס שלי, לא אני, אבל את העבודה אני עשיתי. וביקשתי ממקרפ"ר, דני מיכאלי, עזרה, עוד ציוד וזה, אמר יש לכם, תסתדרו לבד. אז הדבר היחיד שדנון, שהיה הרופא הפיקודי, היה קצין רפואה ראשי לפניי גם, סידר זה לקבל ימי מילואים מרפול, וככה יכולנו להביא רופאי משפחה טובים, וככה התחיל הסיפור של הגדר הטובה. בהמשך הקמנו עוד 3 נקודות, אחת מהן המשיכה עוד הרבה זמן, כולל אחרי מבצע ליטני, וזה היה בעצם גולת הכותרת, וככה למעשה התחילו היחסים עם מייג'ר חדד, מר ג'יון, מרפאות הגדר הטובה, וכל הסיפור של הרומן הבלתי נגמר עם לבנון.
כמובן שכשבאתי להיות סמר"פ אז העברתי את השרביט פיקוד על הפלוגה לבחור בשם אשר שינדל, דוקטור אשר שינדל, בחור נחמד, והוא המשיך להיות מ"פ עד שנה לפני שלום הגליל, ולפני שלום הגליל החליף אותו דוקטור נתי קלר, שהיה סמג"ד 605 ביום הכיפורים. אני סיימתי את התפקיד ב-76 וקיבלתי להיות, אז כמו שאמרתי, בסוף התפקיד כסגן מפקד רפואה פיקודי, קיבלתי להיות מפקד גדוד רפואה. גדוד רפואה זה 3 פלוגות רפואה רגילות, כמו הפחח שפיקדתי ביום הכיפורים, ועוד פלוגה כירורגית עם צוות כירורגי וחדר ניתוח שאפשר לנתח בו. הקמתי את הגדוד הזה של אוגדה 90, שישב אז בנאורה. לא זוכר את השמות של המפקדים אז. גיורא לב היה מפקד האוגדה? לפניו. או לפני גיורא לב? לפני גיורא לב. לא אזכר עכשיו. בגילנו אנחנו נזכרים יומיים אחרי. זה בסדר. בקיצור, הקמתי באימוני הקמה, אני מעריך איזה 6 או 7 פלוגות, וכל פעם לקחו לי את הפלוגה לאיזושהי יחידה אחרת, לאיזשהו גדוד אחר. בקיצור, עבדתי קשה במשך התקופה הזאת, למרות שזאת הייתה התמחות, והקמתי את הגדוד. שנת 78, מבצע ליטני. אני מתמחה, מג"ד, לא כל כך קשור לאירועים, ואז בא מפקד הרפואה הפיקודי ואומר, בוא, אני עוד צריך אותך להיות אחראי על הרפואה האזרחית לתושבי דרום לבנון, שטח הכבוש. ומאחר והיה לי קצת כאילו היסטוריה של גדר טובה, אז ביאללה. נכנסתי לתפקיד, כל המקורות שעכשיו נמצאים בכותרות, במקומות שבהם סיירתי, עבדתי, גרתי, הקמנו בית חולים בתבנין, כ10-15 קילומטר מבנט ג'בל. היו לי 13 צוותים ניידים ועוד צוות שמפעיל בית חולים, ממש בית חולים שלם. אני הייתי היחיד שהיה לו אישור מאג"ם פיקוד צפון, הנ"ל רשאי להכניס 3 בנות או נשים לתוך לבנון. הייתי צריך אחריות לבתי החולים, לבית החולים. אז זה היה לי אישור, קיים עד היום, והפעלנו 13 מרפאות ניידות, שכל בוקר היו יוצאות מתבנין, לכל אחד לכפרים שלו, ונותן טיפול לאזרחים. לא הייתי אחראי על מר ג'יון, כי זאת הייתה גזרה מזרחית יותר שלא היה לי קשר אליה. ובמשך חודש עבדנו כך, אחר כך הוחלט להתקפל ועברנו לבנט ג'בל. מצאנו שם מבנה ראוי והפעלנו ממנו בית חולים. מספר המרפאות כמובן קצת הצטמצם. אגב, גם חלק מהמרפאות הסדירות של גדודים וחטיבות השתתפו בתוך הפעילות הזאת ונתנו סיוע רפואי גם לאזרחים. זה בעצם נקרא רפואת ממשל. המושל היה פואד, סגנו היה מוסא, מ-504, והיינו מקיימים ישיבות מטה. הייתי מסתובב בדרום לבנון חופשי לבד, עם הג'יפ שלי וזהו. והיום הדברים נראים לגמרי אחרת, אבל זאת הייתה תקופה שיחסית אפשר היה לעבוד כמו שצריך. זהו, הסיפורים מאז, חוץ מהיולדת הראשונה שהיא ילדה בבית החולים, ושאלנו אותה, איך תקראי לבן? באמת מה שתגידו. אבל זו תקופה אחרת לגמרי מאשר הימים האלה. סך הכל ביליתי 6 שבועות בתוך דרום לבנון, וחזרתי. וזוגתי, שלא שירתה בצבא, שירתה 24 שנים בצבא.
איך קוראים לאשתך? שושי. וכל פעם שאני מספר שיצאתי קצת פה, קצת שם, זה היא לבד, בהתחלה בן אחד, אחר כך 2, אחר כך 3. בשלום הגליל כבר היינו לנו 3 בנים, הצעיר בן חצי שנה, וכולם נשאו בנטל. 78 סיימנו את מבצע ליטני ואת השרידים שאחריו, ואחרי חודש וחצי התקפלנו וחזרתי לבית החולים. סוף שנת 80 סיימתי סוף סוף התמחות ויצאתי לתפקיד נוסף, רופא קצין חי"ר וצנחנים ראשי, רופא קחצר, יושב ברמלה. מתן וילנאי אז היה קחצר עדיין, הוא קלט אותי. אגב, גם הוא בן מחזור בית ספר. וכמה חודשים אחריו, עמוס ירון נכנס לתפקיד. שוב, זה סוג של שגרה ולא שגרה, אבל הרבה מאוד ענייני איוש כוח אדם, הצטיידות, בדיקה של כל מיני אמצעים, הוצאת חוברות תורתיות, ביקורים בתרגלים ואימונים ובט"ש, לבקר כל יחידה שיש מסביבה חי"ר או צנחנים, הייתי שם. ובמקביל, כמובן, המינוי חירום שלי היה רופא אוגדתי של אוגדה 98 דאז, 96 דאז, אחר כך הפכו אותה ל-98, היום אני לא יודע, היא 98 עדיין. אוגדת הקומנדו. כן. זהו, בקיצור זה היה אוגדה 96, בעצם היו 2 אנשים שמקחצר באו גם לאוגדה, זה היה קצין אג"ם, לא 3, קצין אג"ם, קמ"ן והרופא. וביליתי שם בתקופה שהתחילו תכנונים דוב צפוני, דוב קרח ועוד כל מיני כינויים ושמות כאלה ואחרים. ורק להגיד כמה זה היה הזוי באותה תקופה, אחד המג"דים של חטיבה 623, צנחנים מילואים פיקוד מרכז, קם בסוף הדברים, בסוף המצגת של קבוצת הפקודות, ואומר, סליחה המפקד, בקר של מי אני? הבנת? תכנון מלחמה, מדברים על ביירות, והוא אומר, בקר של מי אני? זה נראה כל כך הזוי שזה מה שזה היה. אבל הדברים התחממו, ושבועיים לפני, סליחה, אפשר שנייה? חייב. שבועיים לפני מבצע שלום הגליל, מלחמת לבנון הראשונה, אני מרגיש כאבים חזקים בחזה בצד ימין, בא הביתה, מתחיל להתנשף, אומר לאשתי, יש לי חזה אוויר. חזה אוויר זה כשיש חור בריאה, והאוויר נכנס ולוחץ על הריאה, לוחץ עליה, סוגר אותה, ומתמלא החזה באוויר שלא צריך להיות שם. שמנו את הילדים אצל השכנים, שושי הייתה לחוצה, אז אני נהגתי, באתי לבית החולים עם קוצר נשימה רציני, ואומרים לי, נו, מה העניינים דוקטור וינר? אני אומר, יש לי חזה אוויר. הוא אומר, איך אתה עושה הבחנה כזאת? אמרתי, תעשו צילום ותראו. עשו צילום וראו. בקיצור, היה לי חזה אוויר, הכניסו לי נקז, הייתי איזה 4-5 ימים לנקז, עד שהחור בריאה כנראה נסתם, ואז הריאה התרחבה חזרה. ביום שלישי הוציאו לי את התפרים, וביום שישי מתחילה כוננות לשלום הגליל. רצח ארגוב וכך הלאה. והרופא הפיקודי פה אומר, אתה לא יוצא. אני לא מוכן שאתה תצא, רק יצאת מבית החולים לפני פחות משבוע. אמרתי, לא, אני הולך לקרפ"ר, ערן דולב, הכרנו מספיק טוב, הכיר אותי, אמר, אני מאשר. ונתן לי רק את הגיבוי של זה שהיה סגן שלי, היה אמור ללכת להיות הרופא האוגדתי של איציק מרדכי של אוגדה 91.
אבל איציק לא רצה לפני המלחמה להחליף רופאים אוגדתיים. אז אני נשארתי עם זה שהלך להיות רופא 91, והוא היה כאילו הסגן שלי, וככה היה גם ביטחון שאם חלילה יקרה לי משהו, יש רציפות והמשכיות והכל בסדר. יום שישי כבר הייתי במקחצר, באוגדה, הכנות אחרונות, פקודות אחרונות, נסעתי הביתה, יום ראשון עולה פה על הסטיל גאולה, לצאת ל-45 קילומטר מגבול לבנון, לאוואלי, לא פחות ולא יותר, מנחיתים את הכוחות, הכל הולך בסדר, מתקדמים קצת פה, קצת יריות, קצת עניינים, את הלילה ישנו בסטיל, למחרת, בערב, יאללה, עולים על הסגים ויורדים לחוף. ומגיעים לחוף, נונון אחד לא הגיע. של מי? של הדוקטור. אז כל כך רתחתי שהרמת חלבי, דביר, נתן לי את הנונון שלו. והקשרים שלו רק הודו לאלוהים שזה מה שקרה. וככה התחלתי את שלום הגליל. נחתנו כאמור ביום שני בערב. התקדמנו קצת באזור תחנת הכוח שנמצאת שם בדרך לפני דמור. סליחה. יש קטעים שיותר מהר, קטעים שפחות. וביום הרביעי או החמישי הגענו על גדת הדמור. אנחנו נכנסנו כמפקד אוגדה לבית חרושת לטבק. על ציר ג'וינט. הציר הראשי, ציר חיפה ביירות, זה בוקיטו. בצומת בוקיטו ג'וינט היה בית רעפים אדום מאוד יפה, שם הקמתי פלוגה כירורגית, וניהלנו את המלחמה של חציית הדמור, לא היו מים, אבל היו ביצורים של האויב, והתקדמות של חטיבה 35 שעושה איגוף ימני, חטיבת גולני ממשיכה על ציר החוף, כובשת את הכפר סיל, טנקים שהיו שלנו מפה ומשם. בקיצור, המהלך שבין דמור לביירות היו לנו 6 חטיבות. גולני, צנחנים, בית ספר למ"כים, בית ספר לשריון, 188 ו-211. כל החטיבות האלה היו ת"פ שלי. וכמובן צריך לתפעל את הפינויים ואת כל הדברים האלה. היה קטע שאחרי הקרב בכפר סיל, היינו צריכים לפנות את הנפגעים, והייתה דרך עפר לא די טובה, שירדה מסיל, שהיינו קצת בגובה, מדרגה מעל הים, עד לכביש החוף. אבל הטנקים של בית ספר לשריון חסמו את הציר. אז עליתי למח"ט, לא זוכר כבר את שמו, וביקשתי שיזיז את הטנקים הצידה. וככה הגענו למטה. הפצועים הגיעו למטה, ושם מג"ד 50 עשה להם את הטרפז למסוקים. ואני ממשיך לנהל את כל הדברים. בא לעדכן את עמוס ירון. הוא אומר לו, הפצועים כבר אוטוטו אצל חזי מג"ד 50, וכבר עולים עליי הסורים ומפנים אותם. אז הוא כועס על קצין הקשר, ואומר לו, תגיד לי, איך יכול להיות שלדוקטור יש קשר ולי אין? היה לי קשר. היה לי תמיד קשרים טובים עם קציני הקשר, והיה תמיד מתווכים בני אדם, שעשו עבודה נהדרת. והם פשוט עשו סדר ברשת הרפואה הפיקודית, וככה יכולתי אני להיות עם קשר, ומפקד האוגדה בלי. כאמור, יצאנו יום ראשון, יום שישי, יאללה, נכנסים לביירות. נכנסים לביירות, אני עם הצוות שלי, 2 נונונים, מגיעים לא רחוק מארמון הנשיא, ומתמקמים שם. פעם ראשונה היה לי קו טלפון, רדיו טלפון רד"ת, ויכולתי לדבר עם זוגתי,
אחרי שבוע, שתדע שאני חי למרות שהייתי מאושפז רק שבוע קודם לכן, ומתחילים להתארגן בביירות. צוותים רפואיים, כוח רפואי, הרבה מילואימניקים. בהתחלה ישבנו בקולג' מעל ביירות, באל-מרי, אחר כך עברנו לג'מהור, ובג'מהור ישבתי כמעט 3-4 חודשים עד שהוחלפתי. בין לבין תקיפות של עוד חדירה לביירות, עוד חדירה לביירות, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, ו3 ימים לפני סברה ושתילה התחלפתי. זו הייתה תקופה די מטורפת, שסך הכל הקשרים עם הנוצרים היו מאוד טובים. הרופא הראשי שלהם היה פול ג'ומייל, שהיה בן דוד של בשיר ושל פייר. לא, פייר זה האבא. אמין היא הנשיא אחרי שבשיר נרצח. אז הייתי בקשר עם פול, הרופא שלהם, והיו פעמים שגם דאגנו לתאם את בתי החולים האזרחיים הלבנונים לקראת פעולה שעם ירי כבד יותר, שיהיו להם גם נפגעים. בקיצור, אני את כל האופרציה הזאת מנהל כרופא אוגדתי, תחת הפיקוד, אמיר דרורי, אלוף הפיקוד, וגבי דיקשטיין היה אז רופא פיקודי. את הפרק הזה סיימתי כאמור על הקסקס מבחינת סברה ושתילה, כי לא הצליחו למצוא את המחליף שלי, את גיורא מרטינוביץ' בטלפון, ואמרו, אז תעלה אתה. ואמרתי, אני לא רוצה לעשות לו את זה בתחילת התפקיד, שאני אכנס לתוך נעליו, תמשיכו לחפש עד שתמצאו אותו. ולא הסכמתי לעלות למעלה, כדי לא לפגוע בו. ובסוף מצאו אותו. ואני נשארתי. כך סיימתי את התפקיד שלי בתור רופא מקחצר, וחזרתי לבית החולים, ואז פנו אליי בבקשה לצאת מטעם הבונדס האמריקאי-ישראלי, לתת הרצאות במסגרת ערבי גיוס כספים. אמרו לי, אתה תגור בוולדורף אסטוריה, אמרתי, בסדר, סיפרתם את הסיפור, גרתי בוולדורף אסטוריה. הייתי 6 שבועות בארצות הברית, איזה 7 או 8 מפגשים, כולל במיימי, כולל בפנסילבניה ועוד כל מיני חורים ששלחו אותי. אבל החדר שהיה בוולדורף היה שייך לבונדס, ושם אני גרתי. קצת שונה מביירות, אבל בסדר, לא נורא. חזרתי, וכבר לא הייתי בפנימית, הייתי בטיפול נמרץ ברמב"ם, ואז היה אסון מכונית התופת בצור, ושם הפעלנו פעם ראשונה את הפרוטוקול שפותח בתקופת הבליץ הבריטית ב-1940, לפציעות מעיכה ופציעות של אנשים ששוכב עליהם גוש בטון או משהו כבד מאוד וחוסם את אספקת הדם בגפה זו או אחרת, וברגע משתחררים חומרים, חלבונים, שסותמים את הכליות וגורמים לאספקת כליות ומוות. ואז ב-1940 פיתחו שיטה של כמויות נוזלים גדולות ועוד כל מיני דברים כאלה, ואנחנו בטיפול נמרץ ברמב"ם, פרט לפצוע אחד שהגיע בטעות לאורתופדית, כל השאר הגיעו אלינו, טופלו, אף אחד מהם לא הגיע לדיאליזה, ואף אחד מהם לא הגיע לקטיעה. חלק מהם הגיעו למצב שהשרירים נהרסו לגמרי, אז היה להם בעצם פרוטזה טבעית, העצם עצמה. וזאת הייתה הצלחה לא רגילה, וזכתה לפרסום גם, וכך מסתיים חצי מהפרק הלבנוני. אמרתי חצי משום שבקיץ 83 מוניתי להיות רופא פיקודי של פיקוד צפון. 83 עד קיץ 85. 2 של פיקוד ואחריות על 6 פלוגות רפואה בכל דרום לבנון. התחלנו בביירות
ובגזרה המזרחית בבקה, וכמובן ג'בל ברוך. בהמשך ירידה להוואלי, ובהמשך לקראת הסיום ירידה לרצועת הביטחון, כפי שבסופו של דבר עובד בפיקוד צפון ואושר על ידי המטכ"ל. זה היו שנים מאוד מאוד אינטנסיביות, לא יום ולא לילה. כמות גדולה מאוד של כמעט 3 אוגדות שהיו בשירות, וכאמור כוחות רפואה בכמות לא מבוטלת, וכל פעם שיש פצוע אתה בעניינים. והעסק הזה דפק, היה לי חמ"ל שלי, וקצינים שלי, ומערכת שעבדה בצורה בלתי רגילה. אבל תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית, תקופה של הרבה מאוד סיורים בדרום לבנון, איפה שאתה רק רוצה שם הייתי. היו כמה פעמים שגם פגעו בכוחות רפואה, ירו עליהם, אז הייתי צריך לרוץ ולדלג ולבקר אותם. צור 2, הפיגוע של גמי היה עם מכונית תופת, הקפיץ אותי יחד עם יוסי גינוסר לצור, והיו שם לא מעט פצועים אנשי השב"כ, חוקרי שבויים עצמם, כוחות רפואה גם נפגעו קצת, אז לא היה משעמם. במקביל, מין שגרה, הנושא של הגדר הטובה התפתח ליחידת קישור ללבנון, יק"ל, והיה רופא ליק"ל, רופא בדרגת סרן או רב סרן, ואחד מהם היה שלמה בן חיים, בחור מוכשר בצורה בלתי רגילה, מיליונר היום. הוא היה חבר מאוד, הוא היה ממש חבר בדם של מייג'ה חדד. מייג'ה חדד היה לו אז מלנומה, והוא היה צריך לקבל טיפולים, והיינו מטיסים אותו כל לילה לקבל הקרנות ברמב"ם, ולהחזיר אותו בבוקר, והוא עזר לשלמה להקים ממש את בית חולים מרג'יון. בית חולים מרג'יון היה בית חולים ממשלתי, שבעצם אחרי שישראל נכנסה יותר לתוך דרום לבנון, נשארו שם 3 אחיות נזירות. ושלמה רצה להקים מזה בית חולים, והתחיל לגייס מכל דרום לבנון, וגם קצת מצידון, רופאים, אחיות, כוח עזר, כל מה שאתה רק רוצה. היה מביא לי את קורות החיים שלהם, אני בתור רופא פיקודי, הייתי מאשר או לא מאשר את הקליטה שלהם. ציוד, בין ג'זין לצידון, חרירי, האבא, הקים בית חולים פרטי, אבל הוא לא היה מאויש. אז שלמה יחד עם החבר'ה של יק"ל הביאו שיירת משאיות ורוקנו את בית החולים עד המזרק האחרון. והביאו את כל הציוד הזה למרג'יון, וככה פעל בית חולים. ובית החולים הזה טיפל בפצועים, גם של חיילים שלנו, אבל בעיקר בצבא דרום לבנון, בפצועים הדרום לבנונים, הוא עשה עבודה נהדרת. אז זה היה ככה אפיזודה צדדית שעסקנו בה לא מעט, והיא עשתה עבודה טובה, וגם עזרה מבחינת הקשרים וכל היחסים עם המערכת של דרום לבנון באותה תקופה. קשה מאוד לתמצת מה זה להיות רופא פיקודי במשך 2 בתקופת בט"ש, אבל זה היו תקופה של החלטות לא פשוטות, של ניסיונות להתקדם ולקדם דברים. הצלחתי להכניס למשל כל פלוגות הרפואה שבאו לעשות מילואים בדרום לבנון עברו אימוני נגמ"ש. עד אז היה לנו רק סחלמים. אני מדבר על 83-4 שהצלחנו להסב את היכולת הניוד של פלוגות הרפואה של צה"ל לנגמ"שים, ה-113, הזלדות. שזה היה מהלך לא פשוט, ועדיין צלח. זהו, האקט האחרון שלי היה ליווי בעצם יחד עם הפיקוד של הירידה לרצועת הביטחון. העיקרון היה שמרחק הליכה של מחבל לגבול ישראל,
זה היה העיקרון, כמה מחבל יכול ללכת מהנקודה שבה יקצה גבול רצועת הביטחון ועד גבול ישראל. היום עושים את זה טווח הטיל, טווח הקטיושה, היו כל מיני פתרונות אחרים, אבל זה היה העיקרון, ואיתו, אמיר כבר לא היה אלוף פיקוד, אורי אור היה אלוף הפיקוד, ואיתו סיימתי את הפאזה הזאת, ויצאתי עם משפחתי לשנת השתלמות בארצות הברית. איך ידעתי שאני בחופשה? כשהטלפון היה לילדים ולא לי. וזה היה תקופה, אנטיתזה מוחלטת לתקופה של שנתיים מטורפות כרופא פיקודי בפיקוד צפון, וגם זה היה סיום פרק לבנון. וכשחזרנו מארצות הברית, משה רווח היה רופא פיקודי, מקבל טלפון באמצע אוגוסט, היינו אולי שבוע וחצי בארץ, הקונטיינר עוד לא הגיע מניו יורק, תגיע למפקדה עד 5. טוב, אישה, 3 ילדים, בלי שום דבר בבית, כמעט שום דבר, ואני יוצא, לא יודע אפילו למה. מגיע ב5, הייתה התפרצות וולקנית במדינה שנקראת קמרון, מערב ארצות הברית. שמעון פרס, ראש ממשלה ושר חוץ, נוסע לחדש את היחסים הדיפלומטיים עם קמרון, והצענו, ויש בקמרון משלחת צבאית שמסייעת להם לאמן ולארגן את החטיבה הנשיאותית. הצענו להם סיוע רפואי, אמרו בסדר, אתה עומד בראש צוות רפואי של עוד 3 רופאים ועוד כ5 חובשים ועוד כמה נספחים, ויוצא ב10 לשדה התעופה למטוס עם פרס לקמרון. אוקיי, מארגנים קצת ציוד, אמרו קצת אב"ח, לא יודעים מה, מימו, אז היה קצין אב"ח איתי, היה טוקסיקולוג איתי, ויצאנו, נדמה לי צוות, היינו בסביבות 13-15 איש. בועז לב היה הסגן שלי, ועוד 2 רופאים, קרלוס גרוזמן, כל פעם אני נתקע עם השם שלו. תזכר תקף. לא חשוב. בקיצור, עולים למטוס, פרס אומר לה שלום, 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 עם הציוד הרפואי שלנו, מנסים קצת לקרוא מה היה בהר אתנה, שהיה התפרצות געשית לפני שנתיים קודם לכן. בקיצור, טוסים לקמרון. בירת קמרון זה... לא, אני לא עושה את זה. דואלה זה שדה התעופה הגדול, ובירת קמרון, טסים במטוס של שמעון פרס לדואלה, שם מחכה לי חבר טוב שהיה גם פקוד שלי, שהיה רופא של המשלחת, הצבאית שאימנה את כוחות קמרון. הוא ארגן לנו 2 מטוסים קלים קמרונזים עם צוות, עם חיילים מקומיים וכל מה שצריך כדי להגיע לאזור האסון. האסון היה שהתפרץ, אמרו הר געש, לימים התברר שזה אירוע לימנולוגי, שזה אגמים בפתחה של לא הר געש, שמצטברים בתחתיתם גזים, ואחת לכמה זמן בועה של גזים עולה למעלה. ובועה של גזים של כנראה כמה אלפי טונות של CO2 יצאה מאגם ניוס, NYOS, לתוך הבקעה שמשתרעת על 30 קילומטר עם מלא כפרים קטנים, והרגה קרוב ל2,000 איש בשנתם רובם.
היו כמה בודדים שנשארו בחיים, שהיו בכיסי אוויר בתוך הבניין, לא בית, בקתה. והם נשארו בחיים. ותמונות שהתפרסמו אז בעיתונות העולמית, היו של עדרים של פרות, שפשוט נמצאו מתות על שיפולי הגבעות מהאגם והלאה. לימים דיברנו גם עם התושבים, אמרו כן, מדי פעם היו צפים, מדי כמה שנים היו צפים דגים מתים בתוך האגם. ובאגם הזה, כאמור, קרוב ל2,000 איש מתו, והיו עוד כמה שניצלו, שהובאו לבתי חולים. אז אנחנו טסנו לעיר הבירה של המחוז שבו אירע האסון הזה. השתקענו במלון מאוד יפה בבמנדה, שם ראיין אותי עיתונאי יחסית צעיר, לא כל כך מוכר, מהניו יורק טיימס, תומאס פרידמן. הופעתי בניו יורק טיימס, בתור קולונל מייקל בינה. אחרי שסיכמנו עם המפקד האזורי, הצבאי, יצאנו לדרך, קודם כל ליישוב שנמצא בצד המזרחי של העמק, ששם היו כל הנפגעים. העיירה נקראת נקמבה, ונסענו לשם בדרך, דרך עפר, עם אוטובוס צבאי, כמה מסעיות צבאיות, רכב פיקוד של יוסי עם קצין קישור לחטיבה הנשיאותית. בקיצור, כל מה שהיינו צריכים קיבלנו. הצטרפנו שם לבית חולים מקומי. הרופא המקומי היה צריך לצאת להשתלמות, אז למרות האסון הוא נסע להשתלמות לעיר הבירה, ואנחנו השתלטנו על בית החולים עם 3 רופאים ועוד 5 חובשים. חלק מהם דיבר צרפתית. אגב, הרופא ששכחתי את שמו זה ריצ'רד נקש, שהיה לימים משתיל באיכילוב, הוא נפטר בינתיים. ועבדנו שם כמה ימים. בין לבין גם עשינו סיור, נכנסנו לתוך העמק, כי כבר היה בטוח באותה תקופה. ראינו את התנאים, את הנסיבות והכל. ואחרי שבוע החלטנו לעבור לצד המערבי של העמק, לעיירה בשם וום, W-U-M. התארגנו והחלטנו לנסוע דרך העמק, כי העמק כבר היה בטוח, שהגזים כבר נעלמו מזמן. אוקיי, נוסעים, ושם גשם זה לא כמו פה, יש שם איזה 7,000 מילימטר גשם בשנה, וכשיורד גשם אז הוא יורד, ואנחנו נוסעים על, הדרכים שלהם נקראים פיסט, דרכי עפר, ואנחנו נוסעים, והאוטובוס עם הקוליס קצת פה, קצת שם, בסוף מאבד שליטה, נכנס לתוך הר של בוץ, וזהו, לא זז יותר. המשאיות ניסו לעקוף אותו, נתקעו בבוץ בעצמם, החלטנו לנסות לנסוע עם הג'יפ של יוסי, עוד קצת לראות מה קורה הלאה. נסענו אחרי 3 קילומטר, אנחנו רואים גג של טרקטור, בתוך ביצה. זהו. אז הבנו שגם ככה לא היינו יכולים לעבור, אבל אמרתי שאני רוצה לפחות להראות נוכחות. אז הם שלחו מסוק, בסביבות 4-5 אחר הצהריים, לקח 2 רופאים והקפיץ אותם לבום. כדי שיגידו, המשלחת עצמה תקועה ותבוא רק מחר, אבל אנחנו באנו כבר להגיד שבאים. לתאר לעצמך את כמות המים, המרזב של האוטובוס, שבשני צדדיו, אני לוקח בקבוק של 2.5 ליטר, שם אותו במרזב, תוך 3 דקות הוא מלא. כזה גשם היה. למחרת, עם מסוקים, גזל, כל פעם 2-3 חבר'ה עם הציוד שלהם, מוקפצים לבום. הגענו לבום, פגשנו את מנהל בית החולים, שם היה שלט מאוד מאוד מעניין. הצוות מתבקש לרחוץ ידיים בין פציינט לפציינט. אבל גם היה עוד שלט על ידו. הצוות מתבקש לא לקחת כסף מידי הציבור.
התמקמנו שם והתחלנו לעבוד בבית חולים כמה ימים, לא היו הרבה מאוד פצועים וחולים, אבל אחרי 3-4 ימי נוכחות חזרנו ליהונדה, לעיר הבירה. היינו הצוות הרפואי היחיד שבא לעזור באמת, וגם צוין על ידי לא ראש הממשלה, אחד השרים שלו, קיבלנו תעודה וציין את זה בטקס. כל שאר המשלחות היו של אנשי מחקר, שבאו לחקור את התופעה הלימנולוגית של גזים שיוצאים וכך הלאה וכך הלאה, ורק אנחנו טיפלנו. כמה חודשים אחרי זה, אני כבר הייתי חזרה בבית החולים, רצו לשלוח נציג לכנס בינלאומי רפואי גדול בקמרון, ולא היה כסף. חזרנו, באנו לשמעון פרס, הזמין אותנו, סיפרנו לו את סיפור חיינו, והמשכנו בדרכנו. במרץ 87, זה היה הכל אוגוסט 86, מרץ 87 נכנסתי לתפקיד כסגן קצין רפואה ראשי, עוד פעם המפקד שלי יהודה דנון, שהיה גם המפקד שלי בפיקוד צפון, לימים מתן וילנאי ראש אכ"א, כשסיימתי את התפקיד אומר לי, מיקי, אני יודע כמו כולם שמי שניהל את החיל זה אתה. תקופה מעניינת, שוב ברמה כבר של צבא, לא פיקוד ולא שום דבר, פה זה כמעט הסוף של האחריות, אתה אומנם הסגן, אבל אין הרבה מעל. תקופה מעניינת, החלטות לגבי בניין הכוח, לגבי אימונים, ציוד וכל הדברים האלה, עסקתי בהם. כמובן, חלק חשוב מאוד מהתפקיד של מפקד זה איוש, לבחור את האנשים הנכונים למקום הנכון. בא אליי רופא, ואומר, תשמע, הייתי בתקופת השתלמות בגדוד בצבא, הייתי בגבעתי, אני לא הולך למקום שאוכלים ג'וקים. אמרתי לו, להפך, זה המקום שזה האתגר שלך. לימים הרופא הזה נשלח, הצעתי לו גם לאן להתמחות. אמרתי לו, מה דעתך ללכת להיות רופא משפטן? רופא משפטי, אבו כביר. מצא חן בעיניו. יחד עם המשטרה הצלחנו, במשרד הבריאות, ארגנו לו השתלמות של 3 שנים בארצות הברית. חזר מומחה, והיום זה חן קוגל, מנהל אבו כביר, המכון לרפואה משפטית. אז זה חן קוגל, וזה הנושא של איוש, שזה בעיניי אחד הדברים הכי חשובים שמפקד צריך לעסוק בהם. אז התפקיד כסגן היה בהחלט תפקיד מאתגר ומעניין, ולימים, לקראת סוף שנת 88, רעידת אדמה בארמניה. רעידת אדמה בעיר בשם לנינקן, כ-25,000 הרוגים. ישראל הציעה סיוע, בהתחלה יצאה משלחת אחת, משלחת חילוץ והצלה, בפיקודו של קצין האג הראשי, אהרון ורדי, עם צוות רפואי קטן, רופא ועוד 2 חובשים, והכנו גם בית חולים שדה. על בסיס הניסיון שהיה לי בקמרון, מחלקות רפואה וזה, רופאים מתנדבים, כמה שאפשר דוברי רוסית וכך הלאה וכך הלאה, ואנחנו מתחילים לחכות לאישור מארמניה. ולא בא, ולא בא, ולא בא, ולא בא. סוף סוף יום שישי יש אור ירוק. יוצאים 4 הרקולסים קרנפים, עם ציוד, 2 אמבולנסים צבאיים, סליחה, וטסים לארמניה. אבל מה? ירוון, שדה אדום. עננים נמוכים, שערות, גשם, עניינים. נחתנו בטביליסי, בירת גרוזיה. בירת גרוזיה, הכל טוב ויפה, נמצאת מעבר להרים של ארמניה, אבל שם הכל רגיל. מבחינתם רעידת אדמה זה מעבר להררי החושך, לא סתם. טוב, בקיצור, פגשנו את הנציג הבכיר של אירופלוט בשדה בטביליסי, עברנו ביקורת דרכונים וכל זה, הזמין אותנו לארוחת צהריים במסעדה שם,
הכל בסדר. אני אומר לו, אני צריך עזרה להגיע לקירובקן, לעיר שאליה יועדנו בארמניה. עובד על זה. עוברת שעה, שעה וחצי, רחת מבצעים, אני בקשר איתו מהקוקפיט של אחד ההרקולסים, אומר לי, אילן בירן, נו, מה קורה? אני אומר, חכה, עוד מטפלים. לא, תשמע, אי אפשר שזה יישאר ככה, תצטרכו לחזור. אמרתי, רק זה חסר לי. כבר 5 ימים כל פעם אומרים לי, לא, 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 עכשיו הגעתי לארמניה ואני אחזור? אמרתי לאילן, חכה רגע, תן לי לבדוק. ירדתי מהמטוס, עשיתי סיבוב מסביב להרקולס, עליתי לקוקפיט ואמרתי, יש לנו אמצעי תחבורה. לא היה לנו כלום. אבל שעה אחרי זה היה לנו. חצי שעה. בקיצור, זה היה השקר הגדול ששיקרתי לאילן בירן. לא נעים, אבל המשימה יותר חשובה. אז אמרתי, יש לנו הסעה והכל בסדר. קיבלנו אוטובוס, איזה 4, 5, 6 מסעיות, והתחלנו את הדרך מעבר להרים, עלייה, ירידה לכיוון ארמניה. הגענו בסביבות 4-5 בבוקר, ורדי היה שם, קלט אותנו, היה בסדר גמור. הצמידו לי נציג של השלטון הארמני, בחור שגדל במרג'יון, ושזכר שהוא היה הולך ברגל למטולה להביא חלב. חלב זה לחם. בקיצור, נתנו לנו מלון להתמקם בו, מרכז ספורט לפתוח את בית החולים. התארגנו, חילקנו שם את הציוד והכל, ושתבין, את החדר אוכל שמנו בחוץ, באוהל. ובבוקר אנחנו באים, נתנו לנו בקבוקי משקה, בקבוקי זכוכית. אתה רואה את הזכוכית מפוזרת ואת הצורה של הבקבוק בקרח. היה מינוס 22 מעלות. היה לנו חרמוניות, היינו מצוידים כמו שצריך, היה אפילו סאונה בתוך המרכז ספורט הזה. בקיצור, התחלנו לקלוט נפגעים. נכון שכמעט שבוע אחרי רעידת האדמה, אבל עדיין היו לא מעט כאלה שעם פציעות יותר קלות וכל מיני בעיות אחרות. גם באו מגיאורגיה לטפל, כי שמעו שיש בית חולים של ישראלים, רפואה מודרנית. פגשתי שם גם את הטראומטולוג הראשי של הצבא הרוסי, ועבדנו שם. פשוט בית חולים לכל עניין ודבר, כולל כמה ניתוחים, לא הירואיים ולא קשורים כל כך לרעידת האדמה, אבל בכל זאת עבדנו, עשינו את שלנו. יש שם בעיר הזאת בקירובקן 6 בתי חולים, עם רעידת האדמה הם הפסיקו לעבוד. חלק מהאחיות והרופאים באו להצטרף אלינו, עבדו איתנו. עבדנו שם קרוב לשבועיים. ואז החלטנו חוזרים. חזרנו לירבן, והיה שם קטע. היה שם עוצר צבאי, רוסי. אז אתה נוסע עם אמבולנס עם מגן דוד אדום, גדול, מצויר, על יד טנק טיש 54 או 55, עם עוצר באמצע הלילה, אבל זה אמבולנס צבאי, אז אנחנו נוסעים. שם פגשנו גם קבוצה של רופאים רוסים, יהודים, שיצרו איתנו קשר, עזרנו להם אחר כך לעלות לארץ, ולמעשה אחרי שבועיים ומשהו חזרנו לישראל. חזרנו כאמור מארמניה, חוויה בהחלט יפה, ו5 חודשים לאחר מכן סיימתי תפקידי כסגן, ובאתי לתפקיד האזרחי, להיות סגן מנהל בית חולים רמב"ם בחיפה. מנהל בית החולים היה משה רווח, שהיה קרפ"ר שלי, שאני הייתי רופא פיקודי. במשך קרוב לשנה וחצי מילאתי את התפקיד, חיכיתי לדיון שיבוצים. בנובמבר הודיעו לי, נובמבר 90, הודיעו לי שבינואר 91 אני מתמנה לתפקיד קצין רפואה ראשי. דנון היה נגדי,
זה די מקובל שהמפקד היוצא הוא נגד המפקד הנכנס. אילן בירן ואורי סגי עשו את העבודה שתביא את דן שומרון להחליט שאני אהיה. ובאמצע ינואר הייתי אמור להיכנס לתפקיד, 19 או 20 לינואר, אבל ב-18 לינואר פרצה מלחמת עיראק הראשונה. ואז נשארתי כסגן בית חולים, מנהל בית חולים, ארגנתי את כל הנושא של קליטת נפגעי חלך, כי זאת הייתה הסוגיה העיקרית שלא היה לנו ניסיון בה. תרגלנו אמנם פעם אחת שנה לפני כן גם ברמב"ם, אבל תורה הייתה, אבל ניסיון לא היה. אז נשארתי עוד 3 חודשים כסגן מנהל בית חולים אחראי לשעת חירום, ובתחילת אפריל 91 מוניתי לקצין רפואה ראשי, אהוד ברק כבר היה רמטכ"ל, ענד לי את הדרגות, ויצאנו לדרך. אירועים, אמרתי קודם שהתפקיד העיקרי של מי שעומד בראש הפירמידה זה לדאוג לכוח אדם נכון, לאנשים נכונים גם במילואים וגם בסדיר, לדאוג לציוד נכון, תורה נכונה ויחסי חוץ כאלה ואחרים גם. אפרופו יחסי חוץ, במאי אותה שנה, 91, מבצע יוסף, העלאת יהודי אתיופיה. ארגנו גם צוות רפואי, מין בית חולים שדה קטן, לקלוט אם יהיו פצועים, חולים או דברים כאלה. אגב, כרופא קחצר, אני קופץ רגע אחורה, נדרשתי לעזור לתת ציוד רפואי לכוח שאמור לטפל באזרחים במשך טיסה של כ3.5-4 שעות. אז לקחתי מחוגה, חישבתי מהירות והגעתי לאתיופיה. אז ידעתי על אתיופיה כבר קודם, למרות שלא הייתי איש סוד. וכולם טסים, ואני בא לאהוד ואני שואל אותו, תגיד, אני יכול להצטרף לאחת הטיסות? לא. פשוט לא נתן לי. הבנתי את האיש. הבנתי שהאיש הוא איש שמשתמש באנשים. אין לו אמפתיה לכלום. ולכן חודשיים 3 אחרי זה, אני קורא בעיתון שהנשיא חיים הרצוג נוסע לביקור ממלכתי בצ'כיה, לציון 50 שנה על תחילת הפעלת מחנה הריכוז טרזיינשטט, ואמרתי, וואלה, השליש הצבאי של חיים הרצוג היה גיורא פורדיס, שהיה דובר צה"ל בפיקוד צפון כשאני הייתי רופא. אמרתי, אני לא הולך לאהוד ברק הפעם. יצרתי קשר עם גיורא, אמרתי, אני רוצה הזמנה רשמית של בית הנשיא שתבוא ללשכת הרמטכ"ל. הוא לא יכול להגיד לא. אז הוא גם לא אמר לא. ויצאתי עם המשלחת, הבן בוז'י היה בן 30, ופגשתי את ואצלב האוול, וזה היה ביקור מדהים, כולל כמובן במחנה עצמו, כולל בבית החולים איפה שנולדתי, והרצוג היה מדהים. הוא יושב, פתחו אז גם במסגרת כל החגיגות, פתחו את המוזיאון של טרזי. והוא יושב וכותב בדף הראשון של ספר האורחים של המוזיאון, ואחר כך הוא אומר, מיקי בוא, תכתוב גם אתה. להבדיל, 1.5 שנה אחרי זה, צריך רופא למשלחת שיוצאת עם אהוד ברק לאושוויץ. וואלה, טוב, נתתי שם של רופא, אבל אמרתי, מה העניינים? אהוד נוסע לשאת דברים באושוויץ. אוקיי, אני גם רוצה לנסוע. 100% שלם כרטיס. כרטיס טיסה בחיל האוויר 150 שקל. אתה מגיע לוורשה, טוב, אתה נוסע עם האוטובוס לא של המוזמנים, אלא של החיילים של התפאורה של הטקס של אהוד. אמרתי, עד כאן. נכנסתי לאוטובוס של המוזמנים, אלון פינקס כתב בכתבה, אחת הכתבות שלו בג'רוזלם פוסט, אז הוא יותר כתב עליי מאשר על אהוד.
אבל כך הגעתי גם למקום איפה שאבי נרצח. זה היה אפרופו אהוד ואפרופו שואה ואפרופו ביקורים במקומות שהם בהיסטוריה המוקדמת שלי. תפקיד קרפ"ר הוא תפקיד מעניין, מאתגר. שמתי בראש ובראשונה את הנושא של החייל הפשוט. אמרתי שאם היו מתנהגים לנונון כמו שמתנהגים לחיילים שלנו, היו מפטרים את כל הצבא. זאת הייתה אמרה אחת שלי, ואמרה שנייה, שבאתי פעם למפקדי בה"ד 1, אמרתי, שליש מהחומר שאתם מלמדים לא שווה כלום. אמרו לי, הכיצד? אמרתי, תסתכלו בזמן ההרצאה כמה אנשים ישנים. אז אם שליש מהאנשים ישנים, שליש מהחומר לא נתקלט. אז עסקתי בנושא של שברי מאמץ, במטרה להקטין, כי סך הכל זה סתם הורס לך כוח אדם טוב. עסקתי בנושא שינה, בוא נאמר, אני חושב שעשיתי עבודה לא רעה. השתחררתי מהצבא בספטמבר 94, על בסיס של בית חולים שדה בזאיר, קונגו. הייתה מלחמת אזרחים שהטוצי פגעו בהוטו, וההוטו החזירו לטוצי, והטוצי התעוררו, ובסוף נתנו להוטו שהיו הרוב, אבל אנשים יותר פשוטים, פחות מתוחכמים, נתנו להם באבי אביהם, ואז הם ברחו כפליטים, ההוטו, לגומה, שזה על הגבול בין רואנדה לזאיר, קונגו, והתנדבנו לאום, התחילה מגפת חולרה נוראית, התנדבנו לשלוח בית חולים, שלחנו בית חולים, יוסי שריד היה שר הממונה מטעם ממשלת ישראל והתלווה אליי. הפעלנו שם בית חולים במשך 6 שבועות, שבועיים כל מחזור, וכשאהוד ברק רצה לבוא לבקר שם ורצה לשבש לי את כל הלוח זמנים, אמרתי לא, והוא לא יצא. אז זה היה הלא שלי נגד הלא שלו. עבדנו בקונגו בזאיר, כאמור 6 שבועות. זו הייתה הצלחה בלתי רגילה. אני הייתי קרפ"ר, אז לא הייתי מפקד משלחת, אבל כל הזדמנות שהייתה טיסה, אז הייתי טס איתם, חוזר, ומשתדל להיות עם החבר'ה כמה שאפשר. זה היה באמת הצלחה לא רגילה. באנו לספר באמצע התהליך לרבין כראש ממשלה מה אנחנו עושים וזה. הוא היה מלא התפעלות שזה הכל מתנדבים. זאת אומרת, היה מצב שלא היו לי מספיק אחיות, אז פניתי לאחיות אזרחיות, דרך האחות הראשית של הצבא, וביקשתי להתחייל, כדי להיכנס למערך המילואים, כדי שאפשר לחייל אותם ולשלוח אותם למשלחות. אז גם זה עשינו כשהיו חסרות לנו אחיות, וזה היה בהחלט חוויה מעניינת ויפה, אבל אהוד בסופו של דבר לא רצה שאני אסיים 4 שנים, אז 3.5 שנים התחלפתי, הוחלפתי ויצאתי לאזרחות. האזרחות, לנסות לתמצת, פנה אליי הסגן של אביגדור קפלן, שהיה מנכ"ל הכללית, יעקב זילברג, דוקטור, שהיה סמנכ"ל רפואה. המבנה של הכללית אז היה שונה מהיום, והציע לי לבוא להיות ראש אגף בחטיבת הרפואה של הכללית. נעתרתי, עשה עליי רושם טוב. התחלתי בתור ראש אגף בקרה, שזה כל ההתדיינויות על האשפוזים והחשבוניות עם בתי חולים. אחר כך עברתי להיות ראש אגף רפואה, שזה הנושא התורתי, הארגוני, ושוב, חלק מזה זה הנושא של בחירת האנשים. אחת הפעמים שאני זוכר, מנהל בית חולים קפלן רצה את בנטוויץ', שהיה מנהל מחלקה פנימית קודם, ואחר כך יצא ורצה לחזור, והיה אחראי על האיידס. ולי היה חבר טוב בשם שטגר, שמאוד הערכתי אותו וחשבתי שהוא צריך להיות, הוא גם צעיר, גם לא היה.
והצלחתי להטות מכרז של הכללית למנהל מחלקה. ובמקום בנטוויץ' הוותיק, הכנסנו את שטגר הצעיר, שהיה ממש טוב. אחרי שהייתי ראש אגף רפואה, נכנס לתפקיד אחד הפקודים שלי, עצרתי. יצחק פטרבורג, הוא היה המנכ"ל, ואז הוא הציע לי לבוא להיות מנהל מחוז חיפה, שזה המחוז הגדול של הכללית, ובעשור האחרון של עבודתי בכללית הייתי מנהל מחוז, שוב תפקיד מאתגר מאוד, מעניין מאוד, ניסיתי להכניס בו כל מיני חידושים, שיצרו לא מעט התנגדויות על מצד הממסד. אחד החידושים היה שרופאים צריכים, והקופה בכלל צריכה לעסוק בנושא של כושר גופני, פעילות גופנית ושמירה על משקל. ועשינו את הדברים האלה, ועשיתי קבוצות הליכה בכל הערים באזור, שמדריך כושר או פיזיותרפיסט או מדריך כושר מטעם הכללית היה מרכז קבוצה, היה מסלול הליכה, כולל תרגילים והכל, ועשינו את זה בכל המחוז, עם סדר גודל של 600 ומשהו אלף מבוטחים שהיו שייכים לאותו מחוז. את הכללית גמרתי, כאמור הייתי קצת קופץ בראש, ובאיזשהו מקום החליטו שהגיע זמני, ושלוש השנים האחרונות שהייתי בקופה עסקתי בכל מיני פרויקטים, אבל כבר לא הייתי מנהל מחוז, וב-2011 בגיל 67 בשעה טובה יצאתי לפנסיה. בתור פנסיונר אני לא מתעסק הרבה ברפואה, לא מתעסק הרבה בכל הדברים האלה. עוד הייתי תקופה מסוימת חבר ברשות העליונה לאשפוז, שזה הרשות שאחראית על כל נושא חירום במדינת ישראל, חוץ מאשר הצבא כמובן, לצבא יש את המערכות שלו, אבל קצין רפואה ראשי הוא חבר בה, ונציג של קופת חולים כללית חבר בה, ומנכ"ל משרד הבריאות חבר. 3 אנשים הם חברים ברשות העליונה, ויש לה כמובן גופי ביצוע וכך הלאה וכך הלאה. אז שם עוד הייתי עד 2014, ואחרי זה אני חי חיים שקטים, רגילים, לא תמיד פשוטים, אבל זה מה יש לבחור שהזכרתי בנושא של הביקור של הרצוג, שנולד ב-28 באוקטובר 1944, יום הטרנספורט האחרון שיצא ממחנה הריכוז טרזיינשטט לאושוויץ, כשאביו ולטר וינר, דוקטור למשפטים, יצא כ-14 יום לפני זה במשלוח מיוחד. מיוחד כי בעיקרון הנאצים היו קובעים מכסה. ביום זה וזה 5,000, 3,000 איש על הרציף בדרך לאושוויץ. אף אחד לא ידע מה זה אושוויץ, או קרוב לוודאי לא ידע. במקרה של אבי, זאת הייתה רשימה שמית מוכנה שהנאצים הכינו. הם לא נתנו מכסה, אמרו זה וזה, כולל אבי, בטרנספורט הזה. ולפי מה שבדיעבד הצלחתי לשחזר, הם ישר נשלחו לתאי הגזים. לא עברו סלקציה ולא שום דבר. אני יודע שאני קצת עצלן הייתי בדברים האלה, ורק לפני 3 או 4 שנים, בביטאון של ארגון יוצאי טרזין, שמרכזו בגבעת חיים איחוד, קראתי כתבה שבה הבנתי שאבי היה בן היונדלטסנה, מועצת זקני היהודים, שעסקו בכל הניהול של המחנה תחת פיקוח של הנאצים, לפי ההנחיות של הנאצים. אז הבנתי גם למה הוא נשלח ברשימה מיוחדת. אמי, לא יודע אם היא הייתה ברשימה או לא, אבל הוא הצליח להוציא אותה. הדעות חלוקות בין החוקרים, אם הייתה הנחיה שכל אישה בהיריון צריך לעשות לה הפלה או לא, יש כאלה שאומרים שלא, יש כאלה שאומרים שכן. הצליחו איכשהו להעביר את אמי, כשהייתה כבר בהיריון בחודש 7 או משהו כזה, שאם יעשו לה הפלה היא תמות. אז איכשהו הצליחו לסדר שהיא נשארה בחיים.
ה-28 לאוקטובר היה הטרנספורט האחרון, כמו שאמרתי, ובטרנספורט הזה היה רופא בשם קליין, וההיריון, הלידה לא התקדמה, והייתה רופאה זקנה או מיילדת זקנה, שהכל יהיה בסדר, הכל יהיה בסדר, אמרו שלא בסדר, הוציאו את הרופא הזה יחד עם אשתו וביתו מהטרנספורט, וככה הוא ניצל ואני ניצלתי. אמי כתבה יומן, שאבא כשהוא יחזור ידע מה קרה למישה. והיומן הזה לפני שנתיים, ליום הולדת 80 שלי, הילדים הכינו מזה ספר. עליו קצת. היומן הזה נתתי לתרגום לפני איזה 4-5 שנים, הוא נכתב בגרמנית, ונכתב במטרה שכשאבא יחזור, שהוא ידע מה קרה, שלא יחמיץ את החודשים, שבועות ראשונים של הבן שלו במחנה. היומן נכתב בגרמנית, ומסתיים כמעט שאני בן שנה. ביוני אמי נשארה במחנה תקופה מסוימת לעזור שם בטיפול בכל מיני חולים ועניינים, והיא כותבת כשנודע לה שאבי לא נשאר בחיים, שהיא מצטערת שהיא בחיים. עכשיו, את כל מה שסיפרתי עכשיו על תקופת המחנה, הלידה שלי, היומן, את כל זה לא ידעתי עד גיל 15.5. אמי שרדה איתי, נשארה בפראג עד אמצע 46, עבדה קצת בעליית הנוער, ליוותה יתומים לאנגליה בטיסות עם דקוטה. אחותה היגרה לאנגליה לפני המלחמה, ומאוד רצתה שנשאר באנגליה. היינו שם כמה חודשים, אבל אמי אמרה שהמחויבות הראשונה שלה הייתה לעלות לארץ ישראל, יחד עם אבי. אגב, היו להם סרטיפיקטים לפני המלחמה, ובגלל שהאימהות שלהם, האבות כבר לא היו בחיים, כשהמלחמה פרצה, אבל בגלל שלאימהות שלהם לא היה סרטיפיקט, הם ויתרו ולא עלו לארץ. אז היא אמרה, יש לנו מחויבות, אנחנו נעלה לארץ. יולי 46, אחרי הגינה בפורט סעיד, האונייה אנדרה לבן, עם מישה הקטן, בן עוד לא שנתיים, ואימו בת 39 כמעט, לא 39, הגענו לנמל יפו. ומשם לחברים של אמא שלי בתל אביב, ואחר כך, דרך חברים של אמא שלי מכל העולם ובני דודו, הגענו לקיבוץ געתון, על יד נהריה. לא הגעתון של היום, הגעתון של היום זה מקום אחר לגמרי, זה גם חבורת אנשים אחרת לגמרי. קיבוץ געתון דאז, אני מדבר על 46-7, היו האנשים שאחר כך עלו לנאות מרדכי. ונאות מרדכי היה הבית השני-שלישי שלי כזה. סליחה. ואז היא הייתה חברת קיבוץ, עבדה בחיפה בסוכנות לביטוח. פגשה דרך חברים מכרים את אבי, שקראתי לו אבי השני, אבל קראתי לו דדי. שמואל מנדלבאום, יליד מצרים, אלכסנדריה, בוגר בית ספר למהנדסים בפריז, חי בישראל משנת אמצע שנות ה-30, עבד בשביל הצבא הבריטי כמהנדס בניין, ובדצמבר 47 הם נישאו. ואני כאמור, הסיפור שאני ידעתי זה שנולדתי בברנו, של העיר השנייה בגודלה בצ'כיה. אבי היה חולה ומת, ואמי עלתה איתי, וזה אבי השני. אבי השני, אבל אני לא הכרתי שום דבר אחר. זאת אומרת, ידעתי שאני יליד צ'כיה, ידעתי שזה לא אבי הטבעי, וזהו.
זה מה שידעתי מעד שאני יודע משהו, עד גיל 15.5, כשאבי השני נפטר. וכשאבי השני נפטר, אמא שלי סיפרה לי את הסיפור האמיתי. ועדיין, אני עדיין קורא לו דדי. נעצור לרגע פה ואני אספר קצת על המשפחה. אמא שלי הייתה חברה של חצי עולם. אני אף פעם לא ידעתי, וגם היום אני לא יודע מי בדיוק היה משפחה ומי בדיוק חברים. הקשר החברי עם האנשים שעברו את השואה איתה, היה יותר ממשפחה. ולעומת זאת, חלק מבני משפחה, ידעתי שהם בני משפחה. אבל לא כולם ידעתי. ידעתי שיש לי דודה באנגליה. ידעתי שיש לי דוד בארצות הברית בדנבר. ידעתי שלאמא שלי יש בני דודים בפריז ובניו יורק בפולין ובאוסטרליה. וכשאספתי את המשפחה ואספתי את הדברים, אז התמקדתי באמי ובאבי הטבעי. ועדיין באתר העץ משפחה גדול, הכנסתי גם את המשפחה של סם. סם מנדלבאום, ששר מנדלבאום זה היה דוד שלו, אבל הגאווה העיקרית שלי באותה תקופה ממשפחת מנדלבאום, הייתה שדליה נשואה ליעקב חודורוב. אבל אני מכיר יש לי את הפרטים על המשפחה של סם, אבל אני לא אכנס לשם. המשפחה של אבי, ולטר וינר, הייתה משפחה שגרה בברונו. על אביו אין לי כמעט שום מידע. הוא היה רופא אורתופד. היה לו אח, ולאח הייתה בת שהנכדה שלה, לא, הבת של הבת הזאת, זאת אומרת, הנכדה של האח של סבי, חיה בארץ ויצרנו אפילו, היה מעט קשר ביניהם. כך שעל משפחת וינר בעצמה אין לי כמעט מידע. אני יודע שהוא היה רופא אורתופד, אני יודע שהוא היה רופא בצבא האוסטרו-הונגרי במלחמת העולם הראשונה, ואני יודע שהוא נפטר כמה שנים לפני שפרצה מלחמת העולם השנייה. זה הסבא. הסבתא, אנה, לבית לוי, משפחה הרבה יותר מורכבת, גדולה. אספתי שם עשרות אנשים. יש שם בתוך המשפחה פליקס ולוי ומולר, עטה. מפעל עטה זה מישהו מהמשפחה. והיא הייתה עקרת בית. קראו לה הקטנה, מאץ'. והיא שרדה את המלחמה במחנה. היו להם 3 בנים. אבי היה הבן הצעיר. האח הגדול ארנסט כבר היה נשוי, גם אבי היה נשוי כמובן, ונספה בשואה. עם אשתו לא היה לנו קשר. האח השני, פרנס, שרד את המלחמה, כולל אושוויץ, היה לו מספר על היד. ניסה אחרי המלחמה עם דודתי, שהה עוד איזה 2-3 בסנטוריום בגלל שחפת בשוויץ, ואז הם עלו לארץ והם גרו פה בחיפה, כך שהיה לי קשר איתו, אבל קשר השתיקה של הסיפור של אמא שלי נשמר גם אצלו. זה הצד של האבא. בצד של האמא, האבא של אמא שלי, סבא שלי, היה פולק. אבא שלו היה בעל חברת שילוחים או משלוחים בכל אירופה. היו לו קרונות רכבת עם שם החברה. ז'אק פולק, אקספדיציה. אני לא זוכר כמה, אבל הם היו איזה 5 אחים ועוד 2 או 3 אחיות. הוא כאמור נפטר לפני המלחמה. כל האחים נספו.
הסבא, ז'אק פולק, מת לפני המלחמה. אשתו של דוד אחד, היה אח אחד, שעלה לארץ לפני המלחמה, הייתה לו משפחה בכפר סבא, אמא שלי הייתה בקשר איתם כמובן, יותר עם בני הדודים מאשר עם הדודים, אבל גם עם הדודה. אשתו של הדוד, שזה היה האח הצעיר שנפטר בשנות ה-50, שתי אחיות, הילדים שלהם היו בצרפת ובאוסטרליה, ואחת בסופו של דבר הגיעה מפולין, ביציאת גומולקה הגיעה גם לארץ. זה הצד של האבא של אמא שלי, פולק. הם היו משפחה די עמידה, הם נדדו בין וינה לברנו, זאת אומרת בין צ'כיה לאוסטריה, בתקופת מלחמת העולם הראשונה ואחריה. אחריה רוב הזמן הם היו בצ'כיה לדעתי. המשפחה הזאת הולכת אחורה, אלוהים יודע לאן. בעצם המשפחה הגעתי עד שנת 800 לספירה. ספר לי קצת על עץ המשפחה. טוב, זה תחביב לא פשוט. התחלתי בקטן, והמערכת כל הזמן מציעה לך הצעות, וככה הגעתי עם ההצעות לזה שאני קשור גם במשפחה מופיע רש"י, אבל מישהו כתב פעם שהיהדות בשנת ה-1100 הייתה כל כך קטנה, זה היו 200-250 משפחות, אז ברור שביניהם איכשהו היו נישואי קרבה כאלה או אחרים לרש"י. אז מצד אחד רש"י, מצד שני רצינגר. רצינגר זה האפיפיור בנדיקטוס ה-16, שגם הוא במשפחה. אז יש לי רש"י והאפיפיור. אתה מתכוון לאפיפיור. מה? אתה מתכוון לאפיפיור. יש לי רש"י והאפיפיור. גם המהר"ל מופיע במשפחה, בלי עין הרע. יש לנו סך הכל, יש לי כרגע מעל 32,000 אנשים. הרבה מאוד בנישואין, אבל סך הכל, אבל זה כולל את המשפחה של אבי השני. אז אמרתי, אבא של אמא שלי, אמא שלי בום, גם כן משפחה של לפחות 6-7 ילדים. נשארו דוד אחד שברח לסין לפני המלחמה, שני בני דודים, בן דוד ובת דודה, ששרדו את המחנה. ועוד דודה אחת בנישואין שגם כן שרדה, לא, איפה היא הייתה אני לא יודע, אבל אותה הכרתי כבר בצרפת, היא גרה בגרמניה. בקיצור, משפחה בורגנית זהירה, קצת עסקים, קצת כסף, קצת פה, קצת שם, חיים לגמרי חילוניים, ידעו קצת על החגים, אבל לא הרבה יותר מזה. אמא שלי, כשנתנה לי את השם, היא נתנה לי את השם מיכאל, כי היא ואבי מאוד אהבו את הדמות של כלב קרקס באיזשהו ספר שהם קראו, שנקרא מיכאל. אבל היא הייתה יהודייה, ומיכאל, אני לא יודעת אם זה שם יהודי, אז היא נתנה לי עוד שם יהודי, אליאס. פעם באתי למס הכנסה, התחיל לדבר איתי ערבית. אז השם שלי הוא מיכאל אליאס וינר. וזאת תעודת הלידה שלי, שחתום עליה הזקן היהודים האחרון. בקיצור, אמי התחתנה, הוריי שמו את אבי היה גר בחיפה, היה לו עסק של סיטונאות תרופות, אבל הוא מאוד אהב ללמד, אז כשאמא שלי באה לעבוד איתו, אז הוא הלך ללמד גם בבית ספר לבנות דתיות, וגם בבית ספר קתולי נוצרי. אני רוצה שאתה תספר לי קצת על הילדות שלך. על הילדות שלך. אז זהו, אז עכשיו אני מתחיל. אז הילדות שלי הייתה שגרנו על הכרמל, בבית בדמי מפתח, שבעל הבית היה רב חובל מהולל חודרוב,
לחודורוב ולחודרוב, וגרנו בבית צנוע, 2 חדרים. חדר השינה והסלון היה אחד, לי היה חדר והייתי בן יחיד, ולא היו יותר ילדים. והתחלתי את מה שאני זוכר במלחמת השחרור. ולא היו פה יריות או משהו כזה, אבל פעם בגן בהזקה יצאנו החוצה וראינו אווירונים, ופעם אחרת נחת פייפר על השלוחה שלימים נקראה שדה תעופה, והיום זה רמת אשכול, וכל ילדי השכונה רצו וראינו, הגענו לפייפר לפני שהוא המריא. אז קצת מלחמת שחרור, אבל לא ממש, לא חווינו מלחמה. איזה בית ספר יסודי למדת? למדתי באותו בית ספר יסודי ותיכון, בספטמבר, 1 ספטמבר, 1950, אני עוד לא הייתי בן 6, אמא שלי כלאחר כבוד הביא אותי לבית ספר הריאלי העברי בחיפה. אבל הקדמנו ב3 ימים, כי לא ידע לקרוא עברית. והיה כתוב שכיתה א' תתחיל 3 ימים יותר מאוחר, כי כיתה ב' צריכה להכין לטקס קבלה. אז חזרתי בבושת פנים מהריאלי, ולימים חזרתי הלאה, וגמרתי את הריאלי, עד י"ב. הריאלי היה מקום חינוך של משמעת, סדר, עקרונות, כבוד למורים, הערות חיוביות ושליליות, שבגינן, אם היית צובר יותר מדי, היית גם הולך הביתה לכמה ימים. אז זהו, אז התחלתי, זה היה בית ספר פרטי, אמנם היה בית ספר ציבורי באותו אזור, אבל הוריי החליטו שהם רוצים את החינוך הזה יותר טוב. וכאמור, הילדות שלי הייתה ילדות מאוד מוגנת. אבי היה תומך ואוהב והכל. אמי הייתה חששנית. כל פעם שהיה עניין של טיול או משהו כזה, והיו מריבות וצעקות שתיתן לי ללכת. היא לא רצתה. היא כל כך פחדה עליי, שזה לקח הרבה מאוד זמן עד שהיא השתחררה. למעשה רק אחרי שאבי נפטר, היא התחילה קצת לשחרר. זאת הייתה ילדות מאוד נעימה, שקטה, הוריי עובדים, אני הולך לקייטנה. תנועת נוער? היית בתנועת נוער? כן, מכיתה ו'. איזה? צופים. עד סוף השישית. מה הספורט האהוב עליך? לראות או לעשות? לעשות, קודם כל. איזה ספורטאי היית בילדות? לעשות כשיכולתי זה היה אתלטיקה, ריצה וקפיצה על הרוחק, אבל אחר כך ממש לא. אז ילדות של ילדים אחוזאים, מעמד בינוני פלוס מינוס, דרגות שונות של, אבל בלי שאתה רואה את זה בכיתה. ילדות שבכיתה ג' נהיינו פתאום דמוקרטים, והחלטנו להתמרד נגד המלך והמלכה של הכיתה, והחליטו לעשות הצבעה ולבחור ועד ביוזמת הילדים, ונבחרו 3, 2 בנות ובן, והבן נעבך זה אני. 3 שנים היינו ועד כיתה לפני שהתחילו בבית ספר לעשות ועד כיתה. אבל המושגים האלה היו קיימים. צופים היינו עד שבשנת 60 התחילה להתפתח החברה הסלונית, ריקודים סלונים וזה, והם יצאו לאט לאט מהקבוצה של הצופים, ולמעשה בשנה שלאחר מכן השבט שלנו התפרק. כך שבשביעית כבר לא היה שבט. אני אומר עד סוף השישית, כי בסוף השישית שהייתי בן 15.5, יומיים מהיום, לפני 66 שנה, אבי השני נפטר. ואני ישבתי ליד הרדיו, ליד המיטה הכפולה שבו אמי והוא ישנו, ואני עוד זוכר שהוא מחרחר, אמא שלי נותנת לו כמה טיפות, וזהו. ואז, בוא נאמר, אני לא יכול להגיד נפל עליי, אבל אמא שלי אז סיפרה לי,
ואז כל החברים שלה באו ואמרו, נו, אפשר עכשיו לדבר? אבל עדיין היא חיה עוד 10 שנים, עד 1970. ועדיין, אני בן 15.5, ולא ניסיתי לדלות ממנה פרטים על המחנה. רוב הדברים שידעתי, זה דברים שידעתי אחר כך, או מדוד שלי, או מחברים של אמא שלי, ברמות כאלה ואחרות, שידעו לספר לי. וזה, בוא נאמר, אמרתי לך שגיליתי שאבי היה במועצת זקני היהודים רק לפני 5 שנים או משהו כזה, וגם באקראי, כי לא ידעתי. אז דודי פרנס סיפר לי על אושוויץ קצת, אבל יותר ידעתי על אושוויץ מהספרים של קצטניק, מאשר מהסיפורים שאני חוויתי. עמותת בית טרזין הוקמה ב-64, 5, 40 שזה 20 שנה לתחילת המחנה, ואמא שלי הייתה כמובן פרסונה גרטה שם. הייתה גם כן היא ניהלה את סדר, היא הייתה רכזת כוח האדם של בנות החלוץ במחנה. זאת אומרת, את סידורי העבודה והכל היא הייתה עושה. חלק גדול מהחומר שהיא השאירה לי, תרמתי לבית טרזין לפני 3 שנים. אז כל מיני ציורים, קריקטורות, מסמכים, דוחות, עניינים, זה הכל יש לי משם. אבל בגדול אני אומר, יש ילדים בבית ספר, חברים בבית ספר, יש את השכונה, שבשכונה שיחקנו כדורגל, ו5 מקלות, והנדזאפ. הנדזאפ זה היה בגלל שמלא בתים נבנו באותו זמן באזור שלנו, והיו המון בתים בבנייה. אז היינו יכולים לשחק, אתה יכול להתגנב מאחורי הגב, והנדזאפ. וזה היה החלק של השכונה. החלק של בית הספר, באים אחד לשני, מספרים סיפורים. אני התחלתי בגיל די צעיר לאסוף בולים, והכרתי ככה הרבה את העולם. בארוחות ערב היינו עושים חידון של ערי בירה, ואם היא צילמה הרבה, חלק גדול מהתמונות נשארו, והייתי ילד טוב כזה, לא משהו לא לפה ולא לשם. כמו שאמרתי, נבחרתי לא בכוונה להיות בוועד הכיתה, וזה מה וגם כמובן, אמרתי, אספתי בולים, אבל גם היו לי חתולים. אז הייתה לי חתולה שהבאתי מהגננת שלי, ובתמורה גם שיחקתי עוד שנה מבית ספר את התפקיד הראשי בהצגת סוף השנה בכיתה. אליעזר משך בגזר. היא הייתה חברה טובה מאוד, הגננת הזאת קראו לה רות, והייתה לה חברה מאוד טובה יעל ויצמן, שפגשתי אותה באנגליה ב-52, קצת על חול. בקיצור, ילדות די רגילה. 1952, אני עוד לא בן 8, אמא שלי נוסעת, משאירה את אבא שלי פה, ונוסעת ל4 חודשים להיות עם אחותה באנגליה. הייתה חוויה מאוד מיוחדת. אגב, הוריי כמעט לא דיברו עברית, הם לא ידעו טוב עברית, אז השפה שדיברנו בבית הייתה אנגלית. אני דיברתי רק אנגלית. ובגיל 12-13 התחלתי גם לקרוא אנגלית. הייתי כותב לדודתי מכתבים, שהייתי אומר לאמא שלי מה אני רוצה לכתוב, היא הייתה מסדרת לי עם אותיות, את הסדר של האותיות, ואני הייתי מעתיק וככה הייתי כותב לדודתי. אז ב-52 נסעתי לאנגליה, באונייה. הייתי 4 חודשים שם, זה היה עולם אחר. גיליתי שיש טלוויזיה. ועוד כהנה וכהנה. בדרך חזרה ארצה באונייה אמרתי לאמא שלי שאני לא זוכר עברית. הייתי בפאניקה. ובבית רק אנגלית, אז
זה היה לי כל כך טבעי שאני בא מאנגליה, מדבר אנגלית בבית והכל בסדר. אבל איך אני אדבר בבית ספר? אז זה הסתדר, לא יודע אפילו איך. אז זה היה פעם אחת שנסענו לחו"ל. מיקי, לפני שאנחנו מסיימים, ספר לי על המשפחה הגרעינית שלך. כמה ילדים יש לך? טוב, משפחה גרעינית, נתחיל מזה שיש לי את שושי, אשתי, שאנחנו נשואים מ-1970. התחתנו שבוע אחרי שאמי נפטרה. הבן הגדול, אורן, בן 53, נולד חצי שנה לפני מלחמת יום כיפור. היום הוא מנהל דיור מוגן. אשתו נילי מורה, ויש לו שני בנים, בת ובן, אורין שהיא לומדת עכשיו ברייכמן, ובן שעובד עכשיו עבודה מועדפת אחרי שהוא השתחרר מסיבות רפואיות משירות צבאי. הבן השני נולד בספטמבר, ב-1 בספטמבר 1975, סבל את תחילת שנת הלימודים כל פעם ביום הולדת, שמו אמיר, הוא עובד היום במערכת ההייטק, במקרה הזה בגוגל, עבר כמה מקומות עבודה. זוגתו דלית, מורה לספרות, ולהם שני ילדים, בן שעכשיו בשירות צבאי בנחל, ובת שסיימה שישית לאחרונה, ולומדת פה בבית בירם, איפה שחלק גדול מהמשפחה שלה למד גם כן. אימה לפחות. הבן השלישי, תומר, נולד בפברואר 82, זאת אומרת שהוא היה בן חצי שנה כשפרצה מלחמת שלום הגליל. נשוי למיכל, רקדנית פלמנקו, שיש לה סטודיו לפלמנקו בפלורנטין, ומקיימת שם קורסים ומלמדת וגם מארגנת שם השאלת שעות לפעילויות אומנותיות אחרות. להם יש 3 ילדים, 2 בנות, נוגה בת 10, נטה בת 7, והאחרון שבהם גיל בן 3. הם גרים בגבעתיים, 2 הראשונים גרים פה בחיפה, זה פחות או יותר המשפחה הגרעינית, אבל אני חוזר שוב. הגרעין מתחיל לא בי, אלא בזוגתי בשושי. עוד כמה משפטים קצרים אני רוצה. אחד, קשה לי מאוד לאפיין את עצמי, וזה גם אני מניח שקשה לי בני אדם, אבל אני אומר שיש לי דת אחת, והיא הומור. ודבר שני שמאפיין אותי, זה שאני אוהב מאוד לעבוד על אנשים, כולל בני המשפחה שלי, והרבה פעמים גם היום לא בטוחים מה הנכון ומה לא. והדבר השלישי זה שאני מאוד אוהב לספר בדיחות. יש לי כמעט לכל אירוע בדיחה, והיתרון שלי זה שאני זוכר שסיפרתי, אבל מי ששומע לא זוכר, ולכן אני יכול לספר את הבדיחות שלי שוב ושוב ושוב. עד כאן, תודה. מיקי, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. שמענו פרק מאלף על הצד של הרפואה במלחמות, גולני, חרמון, ומאחל לך בריאות ואריכות ימים. תודה, תודה.